נעשה ונצליח. כל אנשים אהובים וחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ברכה ושמחה, הצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, כל אחד וכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. זה חודש אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אדר אדיר במרום השם, זה זמן שיש בו ישועה ושמחה, ואפשר לקבל כוח ושפע גדול מהשמיים, להיות מושפעים שפע גדול מכל העולמות. שאלנו שנה שעברה, אושיה חזקה. מה היה כל הסיפור של אסתר ומרדכי? רבותינו הקדושים אומרים שמרדכי היהודי נודע לו את הגזרה של המן באחשוורוש. מרדכי היהודי נודע לו שהמן נתן 10,000 כסף עובר לסוחר אחשוורוש, ושכנע את אחשוורוש להרוג, לאבד, להשמיד את כל היהודים. ואחרי שמרדכי היהודי ידע מזה, מרדכי היהודי לבש בגדים קרועים, שק, אפר, הגיע לשער המלך, וישב על הרצפה ובכה. מרדכי היהודי הלך ובכה במקום, ולבש בגדים קרועים, במקום שאסור ללבוש בגדים קרועים. איפה שהארמון של המלך, המלך יש חוקים, יש כללים, אי אפשר לעבור את הכללים האלה. מרדכי היהודי לבש בגדים קרועים איפה שאסור ללבוש בגדים קרועים. אסתר המלכה שומעת שמרדכי מתנהג בצורה כזו. אסתר המלכה שולחת את התח, אחד העוזרים שלה, שאומרים שזה היה מלאך, מפרשים מדברים מי זה היה התח, ואומרת לו, לך תגיד למרדכי על מה זה ולמה זה. למה מרדכי מתנהג ככה? מרדכי לא מתייחס לאסתר. מרדכי אחרי כן הולך ושולח לאסתר ואומר לה שיש גזרה שאחשוורוש חתם על הגזרה בעוד 11 חודשים להרוג, להשמיד, לאבד את כל היהודים. ואומר מרדכי לאסתר, אל תדמי בנפשך להינצל בית המלך, אל תחשבי שתנצלי בבית המלך, את המלכה תתחבי בבית המלך, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואת בבית המלך תובדו. אל תחשבי שתנצלי, אם עכשיו את בארמון וקרובה למלך תנצלי, יקרה לך אסון גדול, אם לא תשמעי ולא תעשי מה שהקדוש ברוך הוא, מה שאני אומר לך, רווח והצלה יעמוד ליהודי ממקום אחר, ואת בבית אביך תובדי. מה אומר מרדכי לאסתר? לכי לבית המלך ותדברי עם המלך שיבטל את הגזרה שחתם על אותה גזרה. אסתר המלכה אומרת למרדכי היהודי, המלך לא קרא לי 30 יום, לא נקראתי 30 יום. וידוע, יש חוקים במדינה, שמי שבא למלך בלי שהמלך קורא לו, אחת דתו לעמיתו. אדם שהמלך לא קורא לו ונכנס לארמון של המלך, מוציאים אותו להורג. ואני לא נקראתי בשם 30 יום. 30 יום המלך לא קרא לי. אז אתה מבקש ממני ללכת לסכן את עצמי. עוד כמה זמן הגזרה? עוד 11 חודשים. מרדכי אומר לה, תלכי היום, תלכי מחר. היא אומרת לו, תחכה. יש פה כמו מחלוקת בין מרדכי לבין אסתר. מרדכי אומר לאסתר, היום תלכי. אסתר אומרת לו, יש עוד 11 חודשים לגזרה. למה אתה לוחץ אותי ללכת עכשיו? תחכה, עוד שבוע, עוד חודש, המלך יקרא לי. עוד שבועיים, עוד שלוש שבועות, עוד חודשיים, עוד שלוש חודשים. הרי המלך יקרא לי ב-11 חודש האלה. היא אשתו. ה-11 חודש האלה המלך יקרא לו. יקרא לה. 30 יום המלך לא קרא לה, זה הרבה זמן. אז תחכה, יבוא עוד חודש, עוד שבועיים, עוד שלוש שבועות, תחכה. אומר לה מרדכי, לא, רווח והצלה יעמוד ליהודי במקום אחר, ואת בבית אביך תובדי. ומי לא יודע אם לעת הזה נקראת, השם יביא אותך לזמן הזה להיות שמה. קומי ותלכי מיד. ואז אסתר אומרת למרדכי, אין בעיה, אבל תדע, אני מסתכנת למות. המלך יכול להרוג אותי. אומרת אסתר למרדכי, אני אצום 3 ימים, וגם אתה וכל עם ישראל תגזרו שיצומו 3 ימים, ואשר עבדתי עבדתי, ואני אלך למלך, מה שיהיה יהיה. נשאלת השאלה, שאלה חזקה ביותר, רבי חיים אביבו הצדיק, שאלה חזקה ביותר. מה, תחכה, יש 11 חודשים. מה כל כך בוער לך? מה כל כך בוער לך? יש לך 11 חודשים. מה בוער לך כל כך? הגזרה, המן והחשברוש חתמו לעוד 11 חודש הגזרה. מדוע עכשיו הוא מסכן אותה? בשביל מה לסכן אותה? הרי אדם, אסור לאדם להיכנס למצבים של סכנה. אדם שיכול לעשות משהו בדרך קלה או בדרך קשה, אסור לאדם ללכת לעשות דברים בדרך מסוכנת.
אם אדם עושה דברים בדרך מסוכנת, מנקים לו מזכויותיו. רבי מיכאל, אדם שנעשה לו נס, נקים לו מזכויותיו. אדם שנעשה לו נס, הקדוש ברוך הוא מוריד לו מהזכויות שלו. מי שנכנס למלך בלי רשות, מת. אין להיכנס למלך בלי רשות. המלך לא קורא לאסתר 30 יום. אולי הוא כועס עליה, אולי הוא לא יודע מה. מה את עושה? מה מרדכי אתה עושה? בשביל מה להכניס את אסתר לסכנה? כך או כך יש גזרה ליהודים ויש דברים קשים, והאמן הרשע שילם לאחשוורוש 10,000 שקל כסף עובר לסוחר, זה היה סכום עצום של כסף, וקנה את המלך ועשה את הכל לאבד, להשמיד, להרוג את כל היהודים. מה אתה מסכן את אסתר? יש 11 חודשים, בזמן הזה המלך התרצה, בזמן הזה המלך יקרא לה, בזמן הזה משהו ישתנה. מה אתה עושה? ואסתר אומרת לו, תחכה, תיתן זמן, תחכה, מה אתה עושה? אומר לה, לא, עכשיו קום ילך לבית המלך. ועוד אומר לה, את ובית המלך תובדו, ויקרה לכם, ויהיה לך, ומה, את תנסי להתחבות בבית המלך, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ומדבר איתה קשה מאוד. למה? היא עוד לא אמרה לך גם כלום, היא עוד לא אמרה לך, אני לא מסכימה. הוא תוקף אותה ומדבר קשה ודברים קשים. למה? למה מרדכי ככה מתנהג? למה? מה? תחכה, 11 חודש, יש זמן. למה? למה כל ההתנהגות הזאת? למה? מי רוצה לענות צדיקים? אולי אפשר להגיד כבוד הרב. מיכאל, צדיק? הרב אומר, לפעמים אדם לא ידחק את השעה. אי אפשר לדחוק את הקדוש ברוך הוא. יש זמן שהוא אפשר לדחוק. אבל למה הקדוש ברוך הוא נתן, ומובן פה שזה צדיק כמו מרדכי, שנתן לו זמן שמובן שבשמיים יש פתח לישועה לעם ישראל. אם הזמן הזה יעבור, אז הפתח הזה נסגר, וישועה לא תהיה בזמן אחר. אז כביכול מרדכי ידע שיש פתח לישועה. הקדוש ברוך הוא שיש פתח לישועה. הוא לא היה מכניס אותה בסכנה אם לא היה פתח לישועה. והצדיקים כל הזמן עשו דברים מסוימים, שאפילו שהייתה בהם סכנה, אבל הם ידעו שמזה יבוא ישועה לעם ישראל. כמו יעקב ששלח את יוסף לראות את אחיו בצון, והוא ידע שאחיו שונאים אותו. ובכל זאת הוא שלח. למה? הוא ידע שבני ישראל... יעקב אחר כך היא נהנה של זה. אבל בכל... יעקב נהנה של זה. זה שיעקב שלח את יוסף הוא נהנה של זה. זה שיעקב שלח את יוסף לבקר את שלום אחיו ולא ליווה אותו, יעקב אבינו נהנה של זה אנשים קשים. רבי מיכאל, עם כל הדברים היפים שצדיק יודע מתי לעשות, מתי לא לעשות, לא נכנסים לסכנה סתם. אדם צריך לקחת בחיים יסוד, אני לא נכנס לסכנה סתם, לא משנה צדיק, לא צדיק. הגמרא אומרת, אדם קיר מוטה, מתי שיש קיר שעומד מפה, לא הולכים מתחתיו. אתה לא יודע מה יהיה. אדם לא יודע מה יהיה איתו עוד דקה. אדם לא יכול לקחת סיכונים של כלום. וגם ממתי שקרה לך נס, הקדוש ברוך הוא מנקה לך מהזכויות. אדם שנעשה לו נס, אדם שנסע מהר באוטו, הוא צריך לדעת, אם היה לו ככה זכויות, זה ירד לו לככה. בשביל מה נסתם לו מזכויות? עשית מצווה, שמרת שבת, הלכת לשיעור תורה, נתת צדקה, מילאת את הסל שלך מלא במצוות. נסעת מהר, השם הוריד לך מהזכויות. בשביל מה סתם הוריד מהזכויות? עשית סכנה, השם הוריד לך מהזכויות. יש לך 11 חודשים מאסתר המלכה, תחכי. מה אתה לוחץ אותה? תחכי. אולי כבוד הרב, לפעמים אתה אדם שהוא מחליט משהו, כמו שהזמן עובר אולי יותר שלם עם החלטה שלו. אולי לפעמים כשאדם מחליט, אז הוא עוד עם עצמו מתלבט אולי בדילמה, אולי הוא שלם עם ההחלטה. אז בשביל מה... אני חושב שהזמן עובר, אז הוא עוד יותר יהיה... אז אין בעיה, אז כן, אז תגיד לה שתחכה, שתהיה שלמה בהחלטה שלה. מה, היא יכולה 11... כמו שהחשברוש לא יהיה יותר מדי... כביכול שהחשברוש לא... יפה, חזק, טוב, טוב, חזק, טוב. איפה הנקודה פה של אמונת חכמים? אני אין לי ראייה. אני בא להתנדלה, והרב אומר לי, תעשה ככה. אני יודע שמהראייה שלי המצומצמת, זה לא טוב, עכשיו זה סכנה, זה לא טוב, זה לא טוב. אבל הרב אמר, אז אני יש לי פה סגילה. אין בעיה, זה כלפי אסתר המלכה, אני מבין. אבל השאלה כלפי מרדכי, מה אתה עושה? למה? למה אתה כל כך מזדרז? למה אתה כל כך רץ? למה אתה כל כך ממהר? מה רץ אחריך? מה לוחץ אותך? מה גורם לך? יש לך 11 חודש, תחכה. רבי חיים, אני רוצה לשמוע אותך צדיק. יש לך 11 חודש. אנחנו חושבים על ההיגיון, וההיגיון אומר שאם הוא כועס עליה, כמו שהוא פנה אליה ותקף אותה, זה כי אולי במצב, במקום איפה שהיא נמצאת, זה לא היה צריך לקרות מלכתחילה. היא הייתה צריכה לשמור על זה שהחשברוש יאהב את היהודים, ושזה לא נגיע למצב הזה.
את נמצאת במקום הכי חשוב, הכי גבוה, הכי גבוה, אסור שזה יקרה. זה אולי כעס מסוים שלו, והדבר השני, אולי ברגע שיש עונש מסוים, הוא עשה איתו הסכם של כסף, נתן לו כסף. 10,000 כסף. ברגע שיש הסכם מסוים שיוצא החוצה במשך ה-11 חודש האלה, וכל האנשים שנמצאים באזור... הוא פחד שתהיה דברים בזמן הזה. אחרי זה הופך להיות כבר הסכם של כבוד. רבי חיים, תדעו, יש מחלוקת גדולה בין חכמי הקבלה על אדם שחולה בסרטן. השם ישמור, אדם קיבל מחלה קשה, סרטן. סרטן זה דבר שקשה, כל דור יש מחלה אחרת שהיא קשה. פעם דלקת ריאות, מי שאין לו דלקת ריאות, הוא היה חולה שיש בו סכנה, זה היה המחלה הכי קשה. כל דור יש מחלה שהיא הכותרת של המחלות הקשות. ומתי שמוצאים למחלה תרופה, באה מחלה חדשה. הקדוש ברוך הוא תמיד ספרה וסייפה. יש לנו ספר, תורה וחרב מחלה על הגאון תמיד. רבותינו הקדושים אומרים שמתי, רבותינו הקדושים אומרים שמתי שבעולם, מתי שבעולם התחיל הדבר הזה של המחלות ואנשים היו חולים, נאמר, בסרטן, אז האם לספר לאנשים שאדם חולה או לא לספר לאנשים שאדם חולה? מה עושים? אדם מצאו לו סרטן. האם ילך להגיד לכולם הוא חולה או לא להגיד שהוא חולה? אז יש קו אחד שאומר, אם אתה חולה, תגיד לכולם שאתה חולה. למה? כי יש אנשים שאולי עושים לך עין הרע, אולי ירחמו עליך ברגע שרואים שאתה חולה, והתפללו עליך שתהיה בריא. כמו שהגמרא אומרת, שאם יש לנו שדה של עצי, יש שדה גדול, פרדס גדול עם אילנות, ויש שם אילנות שנותנים פירות ואילנות שלא נותנים פירות, אז הגמרא אומרת, אילן שלא נותן פירות, היו צובים ומסמנים אותו שהאילן הזה לא נותן פירות. למה? שאנשים שעוברים התפללו על האילן הזה, כל האילנות נותנים פירות, זה לא נותן פירות, תראו, תתפללו שהשם ייתן לו פירות. אז אדם שחולה, היה שיטה שאומרת, תפרסם שאתה חולה, אנשים ידעו שאתה חולה, יתפללו עליך שתהיה בריא. זה שיטה אחת. שיטה שנייה אומרת, אדם שחולה, אל תגידו שאתה חולה. למה? כי ברגע שתגיד שאתה חולה, אז יצר הרע, מלאך המוות, המלאכים הרעים, יגידו, הנה הוא חולה, יתפסו בזה. וברגע שיתפסו בזה, יקטרגו, ולהתפלל ולהיות בריא, הם לא ייתנו, הם יסגרו על זה שלא יוכל להיות בריא. הם יתפסו על זה חזקה ויגידו, הוא חולה, הוא שלנו, אין חזקה שיהיה בריא. אז לכן זה שתי דרכים. דרך אחת כן להגיד שאדם חולה, שירחמו והתפללו, להוריד עין הרע ולעורר רחמים מהשמיים. ודרך שנייה שאדם יגיד, לא חולה, בכדי שלא יתפס השטן, יתפס הרע, יהיה קשה אז להתרפות. אז אתה רבי חיים רוצה לומר, ככה היה אצל מרדכי. מרדכי אמר, אם יעבור זמן להתפרסם שיש עניין של כסף, להתפרסם שיש עסק בין אחשוורוש לאמן, יהיה קשה לטפל בזה, יהיה קשה להחזיר את זה חזרה, יהיה קשה לתקן את הגזרה. זה כבר הכבוד של אחשוורוש. זה הגיע לא לכסף. זה יהיה כמו מצר שתפסו בו רבים. מה הפירוש מצר שתפסו בו רבים? הגמרא אומרת ככה, יש לי בית, יש לי שדה, יש לי אדמה. ואנשים שלי פרטית, קניתי את האדמה, זה האדמה שלי. ואנשים התחילו לעבור באדמה. אם לא מיד עצרתי אותם שלא יעברו, אז האנשים שעברו באדמה, הם קנו את האדמה הזאת, אני לא יכול מחר לסגור את האדמה. רבי יחיאל, אם אנשים התחילו לעבור באדמה הזאת, ואני לא עוצר אותם מיד, זה נקרא מצר שתפסו בו רבים, הוא נשייך לרבים, זהו. יש לך אדמה שעולה 100 מיליון דולר. אנשים התחילו לעבור ולא עצרת אותם, הם קנו חזקה על המקום הזה. ואתה לא יכול לעצור אותה מחר. מחר אתה רוצה למכור את האדמה, אין לך זכות. איפה שאנשים הולכים, הם קנו את האדמה הזאת, זה נהיית שלהם, אין לך זכות לעצור אותם. כי מתי שהם התחילו לעבור, לא עצרת, הם קנו את זה, זה נהיה כמו רשות הרבים, ונקם מצר שיחזור בו רבים, הפסדת את זה. כי דבר שאנשים נתפסים בו, ואתה לא עוצר את זה, איבדת את זה. דבר שאנשים תופסים אותו ואוחזים אותו, ואתה שותק, ואתה לא מתלונן, ולא עוצר את זה, דבר שנתפס, זהו. דבר שהרבים תפסו אותו, זה נגמר. אז אתם רוצים להגיד רבי חיים הצדיק שמרדכי פחד שאם הדבר הזה יתפרסם, שזה נהיה כך וכך הדברים, זה מצר שתפסו בו רבים ולא יהיה אפשר לעצור את זה. חזק צדיק, טוב, חזק. תדעו צדיקים יסוד גדול. אילן, תדע צדיק יסוד גדול. כולם יודעים את הסיפור, מרדכי ואסתר, מרדכי היהודי, ידע, שמע את הגזרה של אחשוורוש, את הגזרה של המן, ואז מרדכי היהודי הלך לשער המלך והתחיל לבכות, לצעוק וכולי כל מה שקרה. רבי מיכאל צדיק, תשמעו יסוד גדול. כתוב בספרים הקדושים
שמרדכי היהודי ידע את הגזרה לאבד, להשמיד, להרוג את כל היהודים, הוא ידע את הגזרה, וגם הוא ידע מכתחילה שהגזרה הזאת התבטל. מי שאמר לו שיש גזרה, הקדוש ברוך הוא שגילה לו ואמר לו יש גזרה על היהודים, לאבד, להרוג, להשמיד את כל היהודים, הקדוש ברוך הוא גם אמר למרדכי שבסוף הגזרה הזאת התבטל. עכשיו אדם נורמלי ששומע שיש גזרה קשה הוא דואג, אבל הוא שומע שבסוף לא יצא כלום, אז הוא אומר אני לא דואג. למה? כי אני יודע את למה הקדוש ברוך הוא גילה לי שיהיה גזרה ויהיה בעיה, אבל הקדוש ברוך הוא גם גילה לו שבסוף לא יקרה כלום מהבעיה הזאת. אבל מרדכי היהודי היה כל כך צדיק, שאפילו שהוא ידע את הפתרון של הגזרה, הוא לא אמר אני אשב רגוע ואני אשב כמו שלא קרה כלום, כי לא יקרה כלום. אלא הוא בכה וצעק ויעורר את כל עם ישראל, והלך ועשה תעניות, והלך ועשה צומות, ועשה זעזועים גדולים, כמו שהוא לא יודע את התשובה. הוא לא לקח את התשובה ושם אותה כפתרון שזו אני רגוע לא יהיה אף בעיה. אלא הוא התנהל כמו שיש בעיה ברמות הקשות ביותר ובדברים הקשים ביותר, ככה הוא עורר את כולם, ככה הוא חי עם זה. זה כמו אדם שאומר, יש בעיה אבל יש גם תשובה, אז אני לא דואג. באים לאדם אומרים לו, יש לך איזה צרה, יש לך איזה בעיה. באים לאדם אומרים לו, יש לך איזה בעיה, יש לך איזה צרה. ויש לך תשובה, אז אדם אומר, אני לא דואג, יש פתרון. מרדכי היהודי ידע שיש צרה, ידע שיש פתרון, הוא התנהג כמו שאין פתרון. הוא לא ישב ואמר, לא, אני אהיה רגוע, יש פתרון, הכל בסדר. לא, הוא התנהג כמו שאין פתרון, הוא התנהג בצער, הוא בכה, הוא עורר את כל עם ישראל, הוא צעק, הוא עשה את כל הדברים הקשים כמו שאין פתרון לבעיה. ככה מרדכי היהודי התנהג. רבי יהודה, אתם רוצים צדיק להגיד משהו? כן, צדיק. בפסח. עצום, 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 עצום. אתם שומעים הרבי יון מה אומר? רבי יון תגידו בכל עוד פעם. חזר אמרו שכל מה שאסתר הגיע אליה. רבי עקיבא היה דורש. התחיל הציבור לנמנם. המדרש אומר, רבי עקיבא היה נותן שיעור, היה נותן דרשה. הציבור התחיל לנמנם, התחילו אנשים לישון בתוך האנשים. אמר רבי עקיבא, רצה לעורר את האנשים, אמר להם, מה ראתה אסתר, המלכה למלוך על 127 מדינות, ראתה את שרה ממנו, הסבתא שלה, שחיה 127 שנים, ומלכה על 127 מדינות. אז רבותינו הקדושים אומרים, מה הפירוש? רבותינו הקדושים אומרים, שאסתר המלכה, מאיפה היה לכוח למלוך על 127 מדינות, מי נתן את הזכויות ואת עשיית הדשמיה למלוך על 127 מדינות? מי? שרה ממנו, שחיה 127 שנים. אז הכוח של אסתר המלכה, מאיפה בא? משרה ממנו. אנא רבי יואל. באיזה יום בישרו לשרה שיוולד לבן, המלאכים באו ובישרו... בפסח, המלאכים באו לאברהם אבינו, שרה אמנו הייתה לושי ועשי מצות, שרה אמנו הכינה את המצות בפסח. המלאכים באו לביתו של אברהם אבינו בפסח. ביום שבו מרדכי דחף את אסתר ללכת לבית המלך זה קרה? בפסח, 11 חודש לפני פורים, בי"ד בניסן, אז ליל הסדר מודע למרדכי שאחשוורוש והמן גזרו את הגזרה, ואז הוא אמר לאסתר, מיד, לך למלך תעשי, ולמתי הייתה הגזרה? הגזרה הייתה לפורים, שנה הבאה, עוד 11 חודש. ומה אומר מרדכי? מיד לך למלך. נו? כי זה היום של המזל של הנשמה שלה, שביום שהסבתא שלה שבזכותה השיגה את המלכות, שרה, קיבלה את המלכה, זה גם היום שלה, אז כבכל לכן מרדכי אמר לה, לכי היום. רבי יונה צדיק, רבי יונה אהוב והחביב רוצה לומר, משום שזה בפסח, זה היום שאסתר המלכה, ששרה ממנו נפקדה, ושרה ממנו מולכת בכוחה של אסתר המלכה. אז כבכל מרדכי רצה לעורר את היום הזה, את הכוח של אסתר, שבא מכוחה של שרה, ששרה נפקדה בפסח, שפסח היה זמן של הגאולה של אסתר, ששרה, שבאותו יום תקבל על עצמה ללכת לעשות את זה. שפתיים נשק, חזק רבי יונה. רבי יונה תמיד חכם עצום. עצום, רבי יונה תמיד חכם עצום. ידור אבנו... מדהים. עצום, עצום. אתם שומעים את השיעורים שלו כל שבוע? לא כבוד הרב, לא ידענו שיש שיעורים. יש לו שיעורים, רבי יונה. לא ידענו כבוד הרב. עכשיו רבי יונה, יהיה לכם עונש, ושנים תגידו לשיעורים. מקבלים את העונש בשמחה כבוד הרב. חזק רבי יונה. רבי יונה יש לו שיעור כל שבוע, חזק, חזק, חזק.
נו, מי רוצה להגיד על זה עוד משהו? עוד הרב. חביב עוד הרב וחביב. אני אמרתי עוד הרב על עשרה ימינו שהמנחים עבו לה שהיא גילה שהמצות. אבל אברהם עבו שלפים מצות. עוד לא היה פסח, אז זה לפני פסח. אברהם אבינו קיים את כל התורה לפני שניתנה. רבי ליאור צדיק כתוב שאברהם אבינו, אברהם, הצדיקים הגדולים, התורה עוד לא הייתה, אבל הגוף שלהם היה הולך ועושה את המצוות כמו שהשם נתן אותם. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה מצווה, אפילו שהוא לא ניתנה, הצדיק הגוף שלו גורר והולך ולקיים ולעשות את המצווה. כאילו אם מלמדים אותו, כתוב, במסכת עבודה זרה יש לנו חמש פרקים. במסכת עבודה זרה של אברהם אבינו היה 400 פרקים. נו צדיקים, כבודו, מה השם שלכם? דניאל. רבי דניאל, כן? אפשר להגיד ש... כמו מישהו מנפרד משלו. כמו? כמו, בן אדם יש לו רגעים של חיזוק. אם לא תופס באותו זמן, זהו אחר כך. כמו שהגמרא אומרת רבי דניאל, לכל אדם יש שעה. נשאר. לכל אדם יש שעה. אילה היומה כמה יוסף איקה בשוקה. אם לא היה היום הזה, כמה יוסף היו בשוק. כל אדם יש לו רגעים של קדושה. אם אדם לא תופס את הרגעים של הקדושה, מאבד את הכל. אבל רבי מנחם, אתם רוצים הכי יקר להגיד משהו על זה? מי רוצה להגיד? יש גמרא רב בשבת תפלמד, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא עוד יהיה מן היד קציב וידע מה חדל אני. עכשיו הוא מדבר על עניין של הפטירה שלו, ואז הוא מתחיל להיכנס לקדוש ברוך הוא, אומר לו תיפטר ביום שבת, אז דוד המלך אומר לו לא ביום שישי, אומר לו לא ביום שישי, בשבת. אומר לו אז תן לי יום ראשון. אז מה דוד המלך מתווכח? זה הקדוש ברוך הוא גזר עליך, מה העניין של היום? למה אתה לוחץ על יום שהוא דווקא לא עושה? כתוב שביום שישי כתוב ש... רדוב אומר לו, טוב יום אחד מחצך ביום מאלף. כי טוב המחצה מאלף בחרת, מאלף קובר. ביום ראשון, שלום רבי חי למלוך. אז מה דוד המלך לוחץ? זה כבר זה, זה כבר מניע. דוד הרב, ראיתי רב זד שכלום על זה, שדוד המלך, למה הוא לחץ כל כך? הוא אמר שביום שבת, שאני מפתר... אנשים יבואו ללוויה. אנשים יבואו ללוויה, ולא יהיה זיכוי הרבים, ולא יחזרו בתשובה, כי מי שדורש ללרוש בהלוויה שלי, יהיה זמן של... שלא יהיה חמימות, ריתך דאורייתא. ואז כולם יקבלו את התשובה. אז כבכל, אם זה מהר, כמו שביום שישי אמר לנו יוסף, איך הוא אמר לנו? שאם מביא מהר את הפרי מהעץ למפעל, העץ טוב. אם זה לוקח מה... מרחק. המרחק כבר זה מתקלקל. אם מיד אדם עושה את התורה, זה טוב. אם יש מרחק, זה מתקלקל. צריך את זה חם, ריתך דאורייתא. כל הדרשות האלה מסתובבות סביב מרדכי, שידע את הזמן המתאים לאותו עניין. כאן ראינו עוד דבר על זה שאומר שמשה רבנו הוכיח את בני ישראל כשיצאו ממצרים על עניין של עבדים. הוא אומר מה העניין עכשיו להוכיח אותם על עניין של עבדים, שיגיעו לארץ ישראל, ייכנסו שם וזה, על עניין של ביקורים, ביקורים, על עניין של ביקורים. עוד שהיו בארץ מצרים, במדבר הקדוש ברוך הוא מצווה על הביקורים, על העבדים. כן רבי, זה הרצאית שכאבה אור חדש. אז הוא אומר למה הוכיח אותם על עבדים שם ביציאה? הוא אומר כי בני ישראל כשיצאו מצרים הם היו עבדים. הם יודעים מה זה להיות עבד. עכשיו אני חושב אותם כי הבשר החיים יודעים מה זה עבדות. כשהגיעו לארץ 40 שנה לא ידעו מה זה עבדות. חזק צדיק. אז זה הזמן. רבי דניאל צדיק. גם אי אפשר לדעת אם יישאר להם זכויות. עכשיו יש עוד, אחר כך יכולים עם אחשוורוש עוד... חזק. מי עוד צדיקים? מישהו רוצה? לראות צדיקי תשובה עצומה לשאלה הזאת. תשובה עצומה, תשובה חזקה מאוד מאוד מאוד. מה צריך לדעת יסוד גדול? על, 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 על אותו משקל מה שרבי מיכאל אמר ומה שרובכם תירצתם ואמרתם. צריך לדעת יסוד גדול. יש שתי דרכים, ניקח את זה מכיוון אחר. כתוב שתי דברים בתורה. זכור את אשר עשה לך עמלק. זה זכור אחד, ודבר שני כתוב, זכור את יום השבת לקדשו. יש לנו שתי זכורים. זכור את אשר עשה לך עמלק, בדרך וצאתך מארץ מצרים, ואתה יפה יגיע ולא יריקי אלוקים, ותמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, זה זכור אחד, ויש זכור שני, זכור את יום השבת לקדשו. שתי זכורים שיש לנו, אחד עמלק, אחד את השבת. מה ההבדל בין שתי הזכורים האלה? שתי הזכורים האלה, זה משהו סותר אחד את השני. זה שתי דברים סותרים אחד את השני. זכור את יום השבת לקדשו, מה זה זכור את יום השבת לקדשו? זה מיום ראשון, מהיום, אנחנו צריכים להתחיל לזכור את השבת.
או כמו בית הלל או כמו בית שמאי. כל דבר, היום יום ראשון בשבת, היום יום שני בשבת. אני קונה, אני רואה בקבוק קוקה קולה יפה, אני אומר, זה בקבוק מיוחד לשבת. אני רואה בגד יפה, אני יכול לבוש אותו היום, לא, אני אבוש אותו בשבת. אני רואה פרי יפה, אני יכול להישאר, אני אוכל אותו בשבת. כל מה שאדם יכול לעשות, זכור, תזכור לשבת. מיום ראשון, לאט, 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 תזכור, הכל תיקח לשבת. זה זכור אחד, זכור של שבת. ויש זכור שני, שמה זה זכור שני? מהר. זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך מצליחה עם מצרים, אל תשכח, תזכור כל רגע מהר, מהר, מהר. קוויקלי, מהר. זה זכור שני. יש זכור אחד של שבת, לאט, לאט, רילקס, לאט, לאט, להתחיל יום ראשון, יום שני, יום שלישי, לאט, לאט, תזכור, לאט, לאט. תאסוף את זה אחד, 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 עד שבת זה זכור אחד. ויש זכור שני, שזה המלאק, מהר. תעשה מהר, תרוץ מהר, תעשה מהר, תרוץ מהר, זכור שני, זה זכור מהר. זה שתי זכורים שיש בתורה, זכור אחד מהר, זכור אחד לאט. זכור את יום השבת לאט, זכור את אשר עשה לך המלאק, מהר. למה זכירת המלאק היא זכירה של מהר? כי רבותינו הקדושים אומרים, כל המהות של המלאק עם עם ישראל, זה מהות של יצר הרע של זריזות. יצר הרע של המלאק, רבי חיים רביבו, אהוב עליי, התלמיד היקר לי שאתם לא יודעים כמה אהבה יש לי בלב עליך ועל אילן ועל קוטי ועל משה. משה, מנחם. אהבה עצומה, ועברנו שבת של שמחה עצומה איתכם, תדעו צדיקים, כל המלחמה של המלאק עם עם ישראל, זה לעשות מהר, להפיל את האדם, לעשות עבירות מיידיות. עבירות מיידיות, זה היצר הרע של המלאק. לעשות מהר, מהר, עבירות מיידיות. זה היצרה של המלאק. גם, המלאק שמע שעם ישראל יצא ממצרים, מה עשה המלאק? מאיפה שהמלאק היה גר, עד איפה שבני ישראל היו גרים, נמצאים ביציאת מצרים, זה 400 פרסה. 400 פרסה, המלאק רץ בלילה אחד. מרחק עצום, כמו שאתה אומר, מארץ ישראל למרוקו רצו ברגל, כולם עם החיילים, עם הרומחים, עם הפטישים, עם ההזמנים, רצו ללחם עם ישראל. רצו, למה אמרו, אנחנו מהר, מהר, אם נלך לאט, אז נתחיל להגיד תוכניות של מלחמה, איך נלחם, מה נלחם, למה נלחם, בסוף לא נלחם. מה עשה המלאק? המלאק אמר, אנחנו רצים מהר, לא חושבים כלום, הולכים ללחם עם ישראל. המהות של המלאק עם מלחמה עם עם ישראל זה ללחם מהר, לא לחכות, להכשיל את עם ישראל מהר. יצרה שבא לאדם מהר ואומר לו, תעשה, תעשה, תעשה רע מהר, זה יצרה של המלאק. היצרה של המלאק זה לחטיא את האדם בעבירות מיידיות. זה יצרה של המלאק. יצרה של המלאק לחטיא את האדם בעבירות מיידיות. זה סוג של יצרה. מה היה עם משה רבנו? משה רבנו נכשל בעניין המלאק. הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל, המלאק בא מלחם בני ישראל. מה עושה משה? משה רבנו אומר ליהושע בן נון, בחר לך אנשים, תבחר אנשים, ומחר תלך ללחם עם המלאק. לא היום. מה נענש משה? למה אמרת מחר? היית צריך להגיד היום תלך ללחם עם המלאק. מה משה אמר ליהושע? ומחר תלך ללחם עם המלאק. מה קורה למשה? מתי שמשה עומד ורוצה להתפלל על בני ישראל למלחמת המלאק, הידיים שלו כבדות, אין לו כוח להרים אותם. צריך את הארון לכוי שיעזרו לו להרים אותם. למה? כי משה רבנו אומר ליהושע, ומחר תלחם עם המלאק. למה מחר? המלאק הכשיל את משה בזריזות. המלאק הלך המלאק גרם למשה להגיד מחר, לא היום. מחר? משה רבנו נענש. מה נענש? מתי שהוא מתפלל הוא לא יכול להרים את הידיים, קשה לו. המלחמה של המלאק יגרום לאדם ללכת לאט, לעשות מצוות לאט, לחכות, לא להיות זריז. המלאק הוא זריז, והמלחמה של המלאק שאתה תהיה חלש הוא זריז. לכן משה רבנו הגדול נכשל ואומר ליהושע, הוא מחר לך להילחם בהמלאק. למה מחר? תילחם היום. אם יש לך בעיה, למה תדחה אותה למחר? המלאק גרם למשה רבנו לומר, הוא מחר תלחם עם המלאק, הוא מחר תלחם עם המלאק. משה רבנו ידיו כבדות, לא יכול להרים אותם. לא יכול להתפלל לידיים שלו כבדות. המלאק זה לדחות דבר, המלאק זה לעשות לאט. יצרה של המלאק זה לאט לאט, יצרה של המלאק זה תומור, מחר, הכל לא עכשיו, עוד מעט, לגרור. תקום, תקרא תהילים, אחר כך תתפלל, אחר כך תתרום, אחר כך תעשה, אחר כך עוד מעט, עוד שבוע, עוד יומיים, עוד שלוש. זה המלאק, זה יצרה של המלאק. זה יצרה של המלאק. זה היצרה של המלאק. משה רבנו מחר, היום, לא היום, מחר. נארגן חיילים טובים, מחרתיים, היום. משה רבנו נכשל.
משה רבנו רוצה להתפלל במלחמת עמלק, הוא עייף, הוא לא יכול להרים ידיים. צריך את אהרון וחור שירימו לו את הידיים. למה? כי דחה את היצ... דחה למחר. מה זה מחר תצא לכם בעמלק? היום תצא לכם בעמלק. מתי שיצר הרע מתחיל לדחוף את האדם מחר? מתי שיצר הרע מתחיל לקרר את האדם? מה היה המלחמה של עמלק? אשר קרחה בדרך. עם ישראל יצא ממצרים, כולם פחדו מעם ישראל. כולם היו באמונה חזק. מה עשה עמלק? קירר את העולם. מה זה, רשי אומר, אשר קרחה בדרך, אומר רשי משל הדבר למה הוא דומה, לאמבטיה רותחת, שמי שיכנס בפנים יישרף, אבל הוא מקרר את האמבטיה. חיים, מתי שיש אמבטיה רותחת, אדם נכנס בפנים, הוא נשרף, אבל הוא קירר אותה. עם ישראל יצא ממצרים, כולם פחדו מעם ישראל. עמלק בא למלחמה ראשון, הוא נכווה, מת, הרגו אותם, אבל הוא קירר את העולם. זה מה שעמלק עשה. קרחה בדרך. התחיל להגיד קר, כן, לא, לקרר, להוריד את האדם. זה מה שעשה המלאק. לכן תמחה את זכר המלאק. כי המלאק גרם את הקרירות על עם ישראל. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, כי כסי המלחמה לשם להמלאק. אין כיסו של הקדוש ברוך הוא שלם, כל עוד שהמלאק קיים. אז היצרה של המלאק זה לעשות את הדברים זריז, מהר, לא רוץ, מהר, ולגרום לך לעשות לאט, לא ללכת מהר. תסתימה תורה אחר כך. בוא לשיעור תורה מחר. תן צדקה, מחרתיים. כל דבר דוחה, זה המלאק. זה יצרה של המלאק. ולכן זכור את אשר עשה לך המלאק, בדרך לצדך המצאה, ואתה עייף ויגיע ולא יראה אלוקים. מחה את זכר המלאק, אל תשכח, מהר. זה זכור אחד. זכור שני של שבת, מה זה זכור שני של שבת? זה זכור של לאט. פה לאט. מה זה שור? שור עצבים, השור הוא עצבני, נוגח, רץ, חמור, רגוע. זה שור וחמור. חמור זה יצר הרע של קרירות, אדישות, שור זה יצר הרע של עצבים, כעס, יצר הרע של זריזות. זכור את אשר עשה לך המלאק, זה שור. זכור את יום השבת, זה חמור, לאט. זה מהר, זה לאט. זה זריז, זה לא זריז. זה הדברים. מה יהיה עם אסתר המלכה? אסתר המלכה, מה היה הבעיה של אסתר המלכה? נסתכל מה היה עם שאול המלך הסבא שלה. מה היה עם שאול המלך הסבא שלה? שמואל הנביא בא לשאול המלך ואומר לשאול המלך, אתה המלך הראשון של עם ישראל? אלוקים ביקש, שאול המלך, לך תלחם בעמלק. זה המצווה הראשונה של מלך, ללכת אליכם בעמלק. הולך שאול המלך, אוסף את כל עם ישראל, הולך לנחל, מתחיל להתווכח איתם על הנחל. נחל שני, נחל שלכם, הנחל, איך נחל, יוצאים למלחמה. הגג היה המלך של עמלק. מנצחים את עמלק. שמואל הנביא, שאול המלך, שמואל הנביא אמר לו, תמחה, תהרוג, אל תשאיר, תהרוג את הצאן, את הבקר, את הנשים, את הילדים, תמחה את כולם. השם ציווה, מכוי את השם, תמחה, תהרוג את כולם, אל תשאיר כלום. שאול המלך הולך ואומר, רגע, משאיר את הגג. יום אחד. משאיר את הגג, הגג המלך משאיר אותו. משאיר את הצאן, אומר, חבל, כבשים, נקריב קורבנות. מרחם. שאול המלך היה צדיק, היה מרומם מכל העם, היה מרומם, היה בן שנה שאול במולכו, היה כמו תינוק בן שנה בלי אף חטא, בלי אף עבירה. המלך הראשון של עם ישראל, הוא יפה נפש, הוא עדין, הוא אומר, מה, איך אני ארוג, השאיר אותו. לא הרג את המלך, השאיר את הצאן והבקר. חוזר שמואל הנביא, שאול המלך מהמלחמה, שמואל הנביא מגיע, אומר לו, מה קרה איך היה מלחמה? אומר לו, עשיתי מה שציווה אותי השם, וכו' וכו' וכו'. אומר לו, עשית, מה אני שומע? מה אני שומע? כבשים, עזים, מה אני שומע? אומר לו, זה צאן ובקר שהעם חמל, העם רצה צאן ובקר. והשארתי את הגב. שמואל הנביא כועס, מתחיל ללכת, שאול המלך אומר לו, אל תבזה אותי, אל תלך. כולם רואים, אנחנו עומדים על הבמה, כל העולם רואה. אחרי המלחמה, ניצחון גדול. פתאום הנביא הולך ומשאיר את המלך לבד. שאול המלך תופס את החליפה של שמואל הנביא. שמואל הולך, החליפה נקרעת. חוזר שמואל ואומר לו, קרא השם את ממלכתך. נקרא הממלכה שלך. שאול המלך אומר לו, אל תבייש אותי פה לפני כולם. אנחנו עומדים פה, אל תבייש אותי. שמואל הנביא הולך, אחרי לילה אחד שהגג
חי, הגמרא אומרת, באותו לילה, אגג, בעל שפחה, התאברה, מזה נולד עמדתה, אבא של המן הרשע. שמואל הנביא לוקח את אגג, דורך לו על הראש, הורג אותו, מוחה את זכרו וכו', אבל כבר נולד המשך של עמלק, עמדתה, שממנו נולד המן הרשע. אם כך, מה יצא שאול המלך? שאול המלך היה קדוש עליון. הוא בסך הכל הביא את אגג, שהנביא יהרוג אותו. אבל הוא לא הרג אותו מהר. מה יצא מזה שהוא לא הרג אותו מהר? המן. המן. עמדתה, סבא של המן, ומזה נולד המן. אחרי רוצה שיהיה פה... אז היצר הרע של המלך, מה זה? זכיזות. הוא זריז ולקרוא את הקריאות. מרדכי רוצה כמו המלך, שיהיה מהר, מהר. אז אומר מרדכי היהודי לאסתר המלכה, אל תדמי בנפשך להינצל בתבל. מי יודע אם לעת הזאת, אולי זה העת שהשם... נתן לנו את עשיית הנשמיה לתקן את מה שהסבא שלנו עשה. מי הייתה אסתר המלכה? איש יהודי היה בשושנה ביורש מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש, איש ימיני, נכד של שאול המלך. אומר לה מרדכי, מי יודע אם העת הזו, זה העת שהשם נתן לנו לתקן את זה, ואם לא, את ובית אביך תובדו. אם לא תעשי את זה, את ובית אביך תובדו. יש לנו פה רקע לתקן את מה שאבא עשה, הסבא עשה. ואם לא נתקן, את ובית אביך תובדו. לכן, מהר תעשי את זה. ואז אסתר המלכה מקבלת על עצמה ורצה לעשות את זה. זה יצר הרע של המלך, לגרום לאדם לאט, לגרום לאדם קריאות, לגרום לאדם לא לעשות את הדברים, וברגע שיש קריאות ואדם לא עושה, ואדם כך ואדם כך, היצר הרע של המלך מוחק את האדם. אבל אם אדם מזדרז לעשות מצווה, רץ לעשות מצווה, או עושה מהר את המצווה, הוא מחה את זכר המלך. חיים צדיק צריך להבין. מחיית זכר המלך זה לא רק לקחת המלכים ולהרוג אותו, לא. מחיית זכר המלך כל פעם שיצר הרע בא לקרר אותך, או יצר הרע בא לגרום לאדם חולשה, לא לעשות מהר מצווה, ואדם רץ ועושה מצווה, ואדם לא מתקרר ממה שמנסים לקרר אותו, זה מחיית זכר המלך. אין לנו בדור הזה המלכים להרוג המלכים. אם היה יחיה למלכים, היינו הורגים אותם כולנו. אבל אין לנו המלכים היום להרוג אותם. אז איך אנחנו הורגים את המלכים? על ידי שאנחנו הורגים את הדרך של המלך. שהורגים את ה... מתי שאדם יש לו חולשה לא לעשות מצווה, יצר הרע לעשות את המצווה לאט, ואדם קם ועושה את המצווה מהר, הוא קיים מצווה זכור את אשר עשה לך המלך, תמחה את זכר המלך. רבי מיכאל, כל פעם שאדם מזדרז לעשות מצווה, הוא מחה את זכר המלך. זה הנביא הושע אומר, שוב הישראל עד השם אלוהיך, כי קשמת בארונך. מה זה שוב הישראל עד השם אלוהיך? איפה הקשל? אתה מוסיף לכתוב כמו שהמלאת. כי קשמת בארונך. אומר לו, למה אתה לא קם בבוקר? כי השעון לא צלצל. למה אתה לא הולך ללמוד עם התורה? כי הבחור הזה מעכב אותי. כי זה בא מהמלא כבר. אז שוב הישראל, כי קשמת בארונך. כי הזה... הוא חלק של בעמלה. אז חזק רבי מיכאל, אז רבי מיכאל יסוד גדול, כל פעם שיצר הרע בא לאדם, להכשיל את האדם, ואדם קם ולא שומע ליצר, ולא נופל אחרי קצת היצר, ואדם מזדרז לעשות את רצון השם, הוא קיים, זכור את אשר עשה לך עמלה, תמחה את זכר עמלה, כל פעם שאתה בזריזות מקיים מצווה, קיימת מצווה שתמחה את זכר עמלה. כי כס ים, מלחמה לשם בעמלה, אין כיסו של הקדוש ברוך הוא שלם עד שתמחה את זכר עמלה. איך תמחה את זכר עמלה? על ידי שאתה, על ידי שאתה מקיים תורה ומצוות. על ידי שאתה מזדרז לקיים תורה ומצוות. משה רבנו אמר ליהושע, בחר לנו אנשים, וצא מחר ללחם בעמלק. מחר? למחרת, בידיו של משה כבדות, אין לו כוח להרים ידיים, אין לו כוח להתפלל. יהושע ומשה, אהרון וחור מחזיקים לו את הידיים, כי משה כבר לא יכול להתפלל, לא יכול להרים ידיים. כי הוא נכשל בעמלק, בזה שהוא אמר, מחר תצא למלחמה. זה היסוד של מלחמת עמלק רבי חיים הצדיק. כבוד הרב גם אמר באחד השיעורים שיש מצוות מסוימות שכשאתה עושה אותן, אז אתה מקבל אותן למעלה. ואם התקררת ולא עשית אותן במהירות הזו, הם נשארים לך פה. חזק. הם לא עולים למעלה. הם לא עולים למעלה, הם נשארים פה כי הם התקררו. חזק, חזק, חזק. חזק צדיק. ידיים. שהיה קשה לו להרים את הידיים כביכול, זה אותו דבר. השיעור שנאמרנו לפני חודש, חזק רבי חיים, חזק. אפשר להביא את זה עוד ראיות, להביא עוד דברים מהתורה הקדושה, שמתי שאדם לא עושה דבר בשלמות, מתי שאדם לא עושה דבר בזריזות, הוא... זה המלך. עכשיו, בשמירת שבת,
זה מלחמה של היצר הרע לאט. אדם צריך לאסוף, לשמור, ואפשר להבין להיין לזה מה שכתוב בשולחן ערוך. הזדרס קארי, אדם צריך לקום בבוקר והזדרס קארי. מצד אחד כתוב להזדרס, לקום מהר, לעשות את רצון השם. ואחר כך מה כתוב? צדיקים וחסידים היו שם שעה לפני התפילה. אם אתה מזדרס לקום, נשמע לך כשעה. תזדרס, תתפלל, אלא לא. תזדרס מצד אחד למחוא את זכר המלאק. אחר כך שעה לאט לאט תתכונן לעבודת השם. יש לזה גם את זה וגם את זה. גם זכור וגם זכור, גם זכור של זריזות וגם זכור של דבר השני. גם שור וגם חמור. ויד, אתם רוצים להגיד עוד משהו צדיק? יהיו צדיקים? אילן? בקשר של למרדכי. חשבנו שמרדכי חשב שכן עכשיו הפתרון, בגלל שאז כשרצו להרוג את המלך ושומרי הסף, מרדכי גילה לה, הייתה לו כנראה הרגשה שהנה הוא הולך להחזיר לו, ואז הוא בא עם ביטחון לעשות את זה. זין באדר זה פטירת משה רבנו. כתוב, הפיל פור הוא הגורל. שאמן, הפיל פור הוא הגורל. ויצא לו יום מיטתו של משה, ואז אמן שמח. אבל הוא לא ידע שבאותו יום גם יום לידתו של משה. זה לא מובן, מה הפירוש? הגמרא אומרת, אמן הפיל פור, עשה הגרלה. למה קוראים לפורים פורים? למה לא שם אחר? כי אמן עשה הגרלה, איזה זמן להרוג את היהודים, עשה הגרלה, יצא זין, יצא אדר. עשה איזה יום, יצא זין באדר. יצא אדר. ברגע שיצא אדר, אמר אמן, זה דבר טוב. למה? כי באדר נפטר משה רבנו. אז זה היום הטוב להרוג את עם ישראל. אבל הוא לא ידע שבאדר גם נולד משה. ככה גמר אומרת, מה אכפת לנו נולד משה? במיוחד אכפת לנו אם נולד משה באדם. כמו הפרעה, עד הישועה. ובחנן, מה אכפת לנו אם נולד? מה אכפת לנו? התורה הקדושה אומרת, עשה גרלה שבפורים, באדר יצא להשמיד את עם ישראל, הוא ידע שבפורים משה רבנו מת, הוא שמח. אבל הוא לא ידע שבפורים גם נולד משה. מה אכפת לנו? הוא מת במשה בפורים. זהו, מספיק. זה מספיק, מה אכפת לי שנולד בפורים? העניין של משה עם זין באדר זה אותו עניין של קבלת התורה. אדר קיבלוה בימי אחשוורוש, זה גם עניין של קבלת התורה. וכל העניין של המן היה לבטל את העניין של אדר קיבלוה. כי משה זה זין באדר... חזק רבי מיכל, אנחנו רוצים שכולם יבינו טוב את השאלה. קוטי צדיק, השאלה היא ככה. כתוב שהמן עשה הגרלה. איזה תאריך, של איזה חודש הכי טוב להרוג את היהודים. עשה הגרלה, יצא בחודש אדר. הוא שמח שמחה גדולה, למה? הוא אמר בחודש אדר משה רבנו מת. אז זה חודש שאין מזל לעם ישראל, בחודש הזה אני ארוג את היהודים, זה יצליח לי. אבל הוא לא ידע שבזין באדר, בתי שיצא לו הגרלה, ביום הזה גם נולד משה. לא זמן, נולד משה. אבל מה החידוש פה? הוא לא ידע שבזמן הזה גם נולד משה, בגלל זה זה היה טעות שלו. נו, אז נולד משה, אז מה? בזין באדר מות מת משה, בסדר. אז נשמע, אם היה יודע שבזין באדר גם נולד משה, לא היה לו על מה לשמוח. מה מיוחד בזה? אם היה יודע שבזין באדר נולד גם משה, מה מיוחד בזה? רבי בן ציון, מה רציתם לומר? הרב אמר באחד השיעורים שהסוד של עמלק במלחמות, שהם היו שולחים את מי שהיה ביום הולדת באותו יום. אז יכול להיות שזה נעלם, והוא עמן הוא עמלק, וזה הסוד הגדול, שלא לדעת את היום הולדת של משה רבנו. יפה. יחיאל, מה אתם רוצים לומר? אני זוכר פעם ששמענו שצדיקים ביום שנולדים הם נפטרים. נפטר עמך המלא ביום שצדיק נולד. זה סימן ברכה, זה לא סימן שהוא נגד המזל של ישראל, אלא בעד המזל של ישראל. שמושיעם של ישראל נפטר ונולד באותו יום, זה סימן ברכה. מי רוצה צדיקים לומר עוד? חשבנו שבוע שעבר לחדד ולומר כך. כתוב שמשה רבנו נפטר, אמת, כן, משה רבנו נפטר. אבל משה רבנו נפטר, הוא לא נפטר ונגמר. אלא משה רבנו, משה שפיר כאמר, מה פירוש משה שפיר כאמר? מה היה המהות של משה רבנו? משה רבנו עלה לשמיים 40 יום.
40 יום האלה, כל יום הקדוש ברוך הוא לימד אותו תורה, הוא היה שוכח. לימד אותו תורה ושוכח, לימד אותו תורה ושוכח. יום ה-40 נתנו הקדוש ברוך הוא את התורה במתנה. נשאלת השאלה, מה זה למד ושכח, למד ושכח. ולמה אחרי כן השם נתנו במתנה? אלא, כל התורה שבעל פה, משה רבנו קיבל אותה במתנה. למד ושכח, למד ושכח, קיבל אותה במתנה. למד אותה ושכח. היא נמצאת, הייתה נמצאת אצלו בראש, הגמרא, מסכת ברכות, שבת, מגילה, נידה, חגיגה, כל הגמרות היו בראש שלו, הוא שכח אותם. אבל הם היו שלו בראש שלו. אחר כך השם נתן לו במתנה את התורה שבכתב. אבל כל התורה שבעל פה, הקדוש ברוך הוא נתן אותה למשה במתנה, והוא שכח אותה. אם הוא היה זוכר אותה, הוא היה נותן לנו אותה. עכשיו, מתי שאנחנו יושבים פה ולומדים תורה שבעל פה, ומחדשים חידושים, זה לא חידושים שלנו. אנחנו רק מעוררים את מה שמשה קיבל בשמיים מהקדוש ברוך הוא ושכח. אז אנחנו מעוררים את התורה של משה. ועל זה התורה אומרת, זכרו תורת משה עבדי, זה התורה של משה שאנחנו רק זוכרים אותה, רבי מיכאל. זאת התורה של משה רבנו שאנחנו רק זוכרים אותה. היא לא שלנו, היא של משה. שהשם נתן אותה במתנה למשה. ומתי שאנחנו יושבים ומחדשים חידושים, אנחנו מחדשים חידושים של משה, שהיה של משה ומשה שכח את זה, ואנחנו מעוררים את זה. אם כך, מה אמן לא ידע? משה מת בזין באדר. אבל משה גם נולד בזין באדר. מה פירוש משה נולד? כל פעם שמחדשים חידוש, מולידים את משה עוד פעם. אז משה אמן לא ידע שמשה מתחדש כל יום. לכן זה היה הנפילה שלו. זה היה הנפילה שלו. כי משה מת בזין באדר, אבל משה רבנו משה שפירקה אמר, כל חידוש תורה עכשיו פה בלילה, יושבים לומדים תורה, כולנו פה ישבנו, למדנו, חידשנו חידושים, דיברנו דברי תורה, החיינו את משה. משה רבנו איתנו. בשבת כולם קראו ספר דברים. ספר דברים, זה התורה של משה. זכרו תורת משה עבדי. החיינו את התורה של משה. אז אמר, באמת משה רבנו מת בזין באדר. נפטר. אבל משה רבנו גם חי בזין באדר. משה רבנו חי כל יום. ליאור עכשיו אמר חידוש תורה, הוא החיה את משה רבנו. יוסי אמר חידוש תורה, החיה אמר חידוש תורה, חיים אמר חידוש תורה, החיה את משה רבנו. החיה את משה רבנו, זכרו תורת משה עבדי. הוא לא ידע שנפטר באותו יום, הוא גם חי באותו יום. זה עצום. מי רוצה לומר עוד דבר? זה מה שאמרנו, ראינו אצל המאור עיניים, צ'רנוביל, הוא שואל שאלה. קדוש עליון, המאור עיניים מצ'רנוביל, קדוש עליון, קדוש עליון. מה שהרב הקשה פעם, למה כתוב, ולא ליד האיש את קבורתו. אדם לא יודע, אף אחד לא יודע את קבורת משה איפה נמצא. אז אומר המאור עיניים, שמשה איפה הוא קבור? הוא קבור בדעת של כל יהודי ויהודי. הוא אומר, התפשטותה של משה בכל דר ודר. עכשיו, ברגע שאדם, אם הוא הולך ועומד בתורה, אז הוא מוצא את משה בעומק, כביכול בדעת שלו. אז הוא אומר, איפה משה נמצא? קבור בגיא. מה זה בגיא? מי שלומד תורה בענווה, אז זה בגיא. ואם לא, בגאווה זה מול בית פאור, פאור זה עבודה זרה, הוא לא יכול לגלות את העמקות של איפה משה קבור. רבי מיכאל, אתם קדושים, צדיקים, טהורים, אתם אור של הישיבה, רבי מיכאל. אור, ארי שבחבורה. רבי מיכאל, אתה ארי שבחבורה. במיכאל הרי שבחבורה. נלמד קצת מהספר שכתבנו לפני 3 שנים, לפני 2 שנים, על פורים. אמור אבותינו הקדושים, זי, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, הגמרא מסכת תענית דף כ"ט. והנה בשמחה עולה מספר שנה, בשמחה ב' ש' מ' ח' ה' ועולה ש' נ' ה' שנה. ועומק הדברים שהשמחה הזאת היא משפיעה לכל השנה כולה. וככל שהשמחה של אדם ביום פורים ובימים הקדושים אלו תהיה שמחה איכותית, מלאה בשמחה של מצווה ובהתבוננות בדרכי השם, ההשפעה תהיה גדולה יותר על האדם לכל השנה. לשמוח שמחת אמת בתורתנו הקדושה. כתוב, רבותינו הקדושים, הגמרא מסכת תענית אומרת, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מה זה בשמחה? מה פירוש בשמחה? אולי אפשר לומר, בשמחה עולה, כמה זה בשמחה ב' מ' ח' ה', יוצא כמו שנה. אם אדם שמח בחודש הזה, הוא מכניס כוח שכל השנה כולה יהיה לאדם שמחה. כמה שאדם יותר שמח בחודש אדר, יש לו יותר שמחה גדולה כל השנה כולה. כי לכל חודש אדר זה התמצית של השמחה של השנה. כמה שאתה שמח בחודש אדר, ככה תשמח כל השנה. אדם שבחודש אדר ממלא אותו בשמחה אמיתית של קדושה, בשמחה אמיתית של מצוות, בשמחה אמיתית של מעשים טובים, הוא שם תמצית שכל השנה כולה יהיה לו שמחה אמיתית של תורה ומצוות וקדושה. הרי הרבה פעמים אדם מרוויח כסף,
במקום לשמוח בכסף, הוא דואג. איפה אני אשמור אותו, מה אני אעשה בו, איך אני אעשה בו. הוא עצוב, תשמח. תשמח. יש לאדם מיליונים, כל היום הוא חושב, יתפסו אותי, שיש לי לא יתפסו אותי, מה יעשו לי, איך יעשו לי, איך יעשו לי, מה? תשמח. אז יש אדם שיש לו והוא עצוב. משנכנס אדם מרבים בשמחה, כמה שאתה בשמחה, שנותן לך שמחה לכל השנה כולה. ב' אמרו רבותינו שאין יום של שמחה כי יום של התרת הספקות. היום אין יום גדול ישראל כי יום התרת הספקות. מתי שיש לאדם ספק, כן, לא, לא, כן, זה יום קשה. מתי שביום שנפטר לאדם הספקות, הבעיות, זה היום הגדול ביותר. והנה קוד דרכו של המלאק, שהוא הנחש, הוא עושים ספקות בדעת האדם. מה המלאק עושה? שאלות, כן, לא, ספקות, למה, איך, מתי. המלאק, העבודה של המלאק, לעשות לאדם בראש בלבולים. בלשון של העורכי דינים, הם אומרים להכניס עזים. מה פירוש להכניס עזים? כל פעם מכניס לאדם עזים. עוד סיפורים, עוד דברים. עוד דברים, שאדם, העיקר שאדם לא יחשוב באמת על הדברים. להכניס לו סיפורים, אדם יושב, כל הסיפורים שיש לאדם בשבת מתחיל להיכנס לו, מתחיל לחשוב איך אני אעשה בפרנסה, מה אני אעשה עם זה, איך אני אעשה עם זה. אדם מתפלל 18, כל השאלות שבחיים באים לאדם ב-18. אדם יושב בשיעור תורה, כל הבעיות שבעולם באים לו בשיעור תורה. למה? כי היצר הרע מבלבל את האדם בדעת שאדם לא יתרכז. וזה מה שרבותינו הקדושים אומרים לנו. אין יום גדול לישראל יותר מיום של התרת הספקות. וזה מה שהמלאק עושה, הכניס לאדם ספקות בראש. והנה כל דרכו של המלאק שהוא הנחש להוסיף ספקות בדעת האדם. וכן בימינו השטן ושלוחיו הרבים, כל עבודתם בכל עניין בחיי האדם, להכניס עליו ספקות, ולא לקבל שום דבר בתמימות, אלא הכל מהול ובלול בספקות. אדם יושב ואומר, אני אשמע שיעור מהרב הזה, לא, היצר המכניס ספקות. היצרה מקרב את האדם פתאום בא איזה נוחל שמתחיל להגיד ככה וככה וככה וככה, להכניס בלבולים, ספקות. זה המלאק. עבודה של המלאק להכניס בלבולים בדעת של האדם, להכניס לאדם ספקות בראש שלו. זה המלאק. ברגע שאדם מוחק את הספקות, הוא מחק את המלאק. ברגע שאדם הולך עם הספקות, מספקות לכמה ולמה ואיך ומתי, זה המלאק. זה תמחה את זכר המלאק. והעבודה של האדם בימים אלו למחות את זכר המלאק על ידי שמסיר הספקות ומחזק את האמונה בקדוש ברוך הוא בתמימות גדולה. ולכן הימים האלה הם ימים של שמחה משום שמסירים בהם את כל הספקות. מה מיוחד בימים האלה? שתמחה את זכר המלאק. מה זה תמחה את זכר המלאק? אדם חי בחיים, נוסע בכביש, מהר. יחיאל מהר מהר נוסע, הוא ורוברט מהר מהר, לא יודעים לאן רצים כל כך, נוסעים מהר. ומה זה ספקות? יש ממפרים. זה ספקות, במפרים, במפרים, כן. ואז אדם קופץ, ספקות, במקום לרוץ מהר, במפרים, קופץ, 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 לא יכול לנסוע. זה, אז מה אדם צריך לעשות? משנכנס אדם מרבים בשמחה, איך מרבים בשמחה? מוציאים את הספקות. עוצרים את הבמפרים. לא, לא עוצרים. נותנים גז. מורידים את הבמפרים בכלל. מורידים אותם. מורידים אותם שלא יהיה במפרים בכביש. לא, שלא יהיה במפרים. במפרים זה כל מיני אנשים שזה גר בוושינגטון, וזה גר פה, וזה גר שם. זה במפרים. זה במפרים, שאת הבמפרים האלה צריך להוריד אותם, כי מתי שיש את הבמפרים האלה, אז יש לאדם קפיצות, קלקול גדול. ואז הדעות של האדם מתקלקלות, וזה המלאק למחות את זכר המלאק. זה תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים, למחות אותו. ג' חודש אדר נכלה קראו אבותינו כנגד מי מהשבטים הוא. יש שאומרים כנגד שבט בנימין, ויש שאמרו כנגד שבט יוסף. חודש אדר, יש לנו 12 שבטים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, גד, 12 שבטים. חודש אדר כנגד מי הוא? יש אומרים שחודש אדר הוא כנגד שבט בנימין, כי חודש אדר זה חודש האחרון. אחרי חודש אדר זה ניסן, ניסן זה ראש חודשים. יש אומרים שחודש אדר זה כנגד בנימין, ויש אומרים כנגד שיטו של יוסף. והנה חודש זה מזלו דגים. ובכל אופן ייזהר ויקפיד האדם במידת היסוד, בחודש זה ביותר, משום שיוסף הצדיק מידתו מידת היסוד. יש מחלוקת החודש הזה מה, הוא חודש בנימין או יוסף. דגים זה, או אם זה בנימין או יוסף, צריך מאוד להקפיד בחודש הזה בעניינים של מידת היסוד. לשמור את ברית הקודש, לשמור, להיזהר הרבה במידת היסוד. אדר א' זה כנגד צדיק,
והדר ב' כנגד בעל תשובה או הפוך. יש בזה מחלוקת. האם הדר א' זה נגד צדיק יסוד עולם, והדר ב' כנגד בעל תשובה, או שהדר א' זה, יש בזה מחלוקת במפרשים. ד', תדעים דברי הריטב"א, ובה דבריו מלאכת הקודש ספר בשלח. דאגם שאין מזל לישראל, כתוב שאין מזל לישראל, ואם ישראל מעל המזל, אך בשני החודשים אדר ואב נגזר ויש מזל. כל אחד לפי זמנו הגורם לו. כתוב בספרים הקדושים, עם ישראל מעל המזל. אין מזל ישראל, עם ישראל מעל המזל. כתוב בספרים הקדושים, שתי החודשים אדר ואב, כל אדם פחות או יותר מה שהמזל שלו, זה מה שקורה איתו בחודשים האלה. היי, מובא ברבי חיים פלאג'י, מועד לכל חי, וזה ראשונו. הנולד בחודש אדר, אין כשפים שולטים בו. מי נולד פה בחודש אדר? אני גורר. אין כשפים שולטים בו. מי שנולד בחודש אדר, כשפים לא יכולים לשלוט עליו. כמו שכתב רבנו אפרים, סדר בשלח, ובא דבריו בספר דבש לפי, ודרשו שמואל, ומלאכת הקודש, ואם כן הנולד בחודש הזה, ומן הראוי להתאמץ בעבודת השם בתורתו, וירבה בצדקה כפי יכולתו, ויתלה מעליות מהחודש הזה, מה שלא יש לשאר בני אדם, ואיך יעבוד חס וחלילה על פי השם בימים אלה, בזמן הזה לקדוש ברוך הוא, עבד לניסה ונולד בזמן הזה, ומעיקר הקדוש ברוך הוא גוזל, לטיפה שיהיה בר קיימה, וכל מיתו יתברך. חודש אדר, מי שנולד בחודש אדר, כישופים, עין הרע, דברים רעים לא שולטים עליו. והמן הסכים לגזור הגזרה על עם ישראל בחודש אדר יותר מבשאר חודשים, מפני שי"ב חודשים הם כנגד י"ב צורפי הוויה, והוא החודש הזה אשר צירוף הוויה בהיפוך, אשר הוא סוד הדין, לכן הזכיר המן השם בהיפוך, זה איננו שווה לסופי תיבות ה' ו' ה' י'. מה פירוש? לסוד גדול. מתי ששם השם י"כ ו"כ זה חסד. שם השם י' כ' ו' כ' זה חסד. מתי ששם השם הפוך בצורה של ה' ו' ה' י' זה דין. כן רבי חייב חיים, י' כ' ו' כ' זה רחמים. איפה שכתוב שם השם י' כ' ו' כ', מתפללים בתפילה י' כ' ו' כ' זה חסד. זה שם השם ברחמים. אם זה הפוך, ה' ו' ה' י' זה דין. ואיפה אנחנו רואים שזה דין? איפה הבאנו ראיה צדיקים? מהחשברוש. מתי שאסתר המלכה באה לחשברוש, מה הוא נתן לה את השרביט? איך שהוא נתן לה את השרביט? הוא לא נתן לה את השרביט שפה היד שלו וככה הוא נתן לה. לא, אלא הוא הפך לה את השרביט איפה שהיד שלו, ששם היא תחזיק. למה? כי אם זה רגיל, אז זה י' כ' ו' כ'. ואז זה כמו הסדר, הוא נתן לה את זה בצורה הפוכה, שזה יהיה לה ה' ו' ה' י' דין. ומה אסתר עשתה? נגע לו הפוך במקום ההפוך, שזה יהיה חסד ולא דין. אז למה החשברוש, וככה אנחנו רואים מה שהתורה הקדושה אומרת לנו, למה הצירוף של החודש הזה, מה החשברוש, מה המן אמר? זה אינו שווה לי. ה' ו' ה' י' דפוך בשם השם. כי המן רצה לעורר את הדין על עם ישראל. והצירוף של חודש אדר זה הפוך במידת הדין. לכן הוא הסכים בחודש הזה לעשות את הפור הגורל, לאבד להשמיד את היהודים. אסתר המלכה שרצתה להמשיך את הרחמים, הזכירה ה' ו' ה' י' ביושר, יבוא המלך והמן היום, ראשי תיבות מתקרב כן. לראות את ההבדל בין המן למה שאמר לבין אסתר מה שאמרה. המן מה אמר? זה ה' ראשון, סופי תיבות. אינו, זה ו', שווה, לי. זה יוצא י' כבב כהפוך. ואסתר מה אמרה? י' יבוא המלך והמן י' כבב כה. המן אמר את זה הפוך לעשות דין. ואסתר אמרה את זה ישר י' כבב כה לעשות חסד ורחמים. כן? כן, כן. חזק מאוד. והקדוש ברוך הוא הסכים עם אסתר. בחינה אחת רחמים לישראל. ואם אמן מבחינת אחת דין לאמן, נגף לאמן ורפואה לישראל, כמו שאומר ארי הקדוש, ארי הקדוש אומר, קדוש ברוך הוא מוריד לצדיק חסד ולרשע דין. וזה מה שאמרנו פעם, מתי שאדם רוצה להוריד טוב לצדיק ורע לרשע, צדיקים היו עושים עבירה לשם שמיים. עבירה לשם שמיים. היו עושים עבירה ולא נהנים ממנה לשם שמיים, למה? שמצד אחד הצדיק על העבירה שהוא עשה יוריד דין על הרשע, ומצד שני הוא עשה את זה לשם שמיים, הוא יהיה טוב על הצדיקים. עבירה לשם שמיים.
כן, רבי מיכאל? כי בעבירה לשם שמיים מוריד דין על הרשע וחסד על צדיק. כן, צדיק. ראינו פעם, כתוב, ארבעה מתו בעתיו של נחש. זה היה אמרם, אבי משה, בנימין, בן יעקב, אבא של דוד והבן של דוד. ואולי... איך קראו לאבא של דוד? אמרם? לא, לא, מה פתאום? לישי. לישי וכלאב. איך קראו לאמא של דוד? נו, ניצבת בת עד גאים. אז בחודש הזה שאומרים שבעצם בנימין שולט בו, אז גם אם יש דין, אבל דין בדרך כלל נתפס על עבירה או על משהו, אבל בנימין הולד, נפטר ללא שום עבירה. ובגלל זה מי ששומר בחודש הזה יש לו כוח לכל השנה. ובכן אתם הפסד גדול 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 את הציבור, רב גדול, אתה חד וחריף וחיים, הריות שבחבורה. חיים יושב ומדבר איתנו מהטלפון, פה על הברכה, פה על הברכה. זה אושר, אושר, חיים יש לי, אושר ממך, אושר ממך. צדיק, חיים, תדע, כל השבת אנחנו חושבים עליך. צדיק יסוד עולם, חיים צדיק יסוד עולם. חיים צדיק יסוד עולם. אנחנו אוהבים את חיים 20 שנה, 20 שנה חיים, 20 שנה, 20 שנה, 20 שנה. תדעו, אף אחד לא יודע את זה. האדם הראשון שתרם לבנות את הישיבה באשדוד, 13 מטר ראשונים, י"ג מידות של רחמים, ראשונים שקנה 13 מטר ראשונים לפני 20 שנה, 18 שנים, 20 שנה, בישיבה באשדוד, מי קנה את ה-13 מטר הראשונים? זה חיים רביבו. כן, רבי חיים? 13, אז היינו מוכרים ב-1,200 שקל מטר. כל פעם שהיינו נכנסים לרב, הוא היה אומר, ה-13 מטר האלה שאתם רואים. מכרו 1,200 שקל בכל מטר לפני 20 שנה, וה-13 מטר הראשונים, חיים רביבו קנה אותם. חיים רביבו קנה את ה-13 מטר הראשונים של שוב הישראל באשדוד. הישיבה באשדוד, שכל שבת מתפללים בה 4,000 אנשים, אין כזה מניין בעולם. 4,000 איש כל יום מתפללים, כל שבת מתפללים, יש 5 מניינים. אתם מתפללים באשדוד, 5,000 אנשים בישיבה באשדוד. שטיבלך שנות ה-2000. רבי מנחם, אחי יקר. 2000 זה כבר ישן. 5,000 אנשים. 5,000 אנשים. זה שטיבלך מברדי. כן. נבנה בית המזרח. רבי מנחם, 5,000, מניין צרפתי, מניין... 5,000 אנשים. 5,000 אנשים. ומניינים שונים. 5,000 אנשים. זה בני אדם המזרח, שמך בית ישראל, זה שטיבלך מודרני, זה לא שטיבלך לראות. בית עצום, תורה, דברים עצומים, עצומים, 5,000 אנשים, אין כזה דבר בעולם. מתי שהיינו בזמנים שצער, רבי מנחם היה אומר לנו, תהיו שמחים, רק תחשבו, 5,000 אנשים יוצאים מבית כנסת בשבת קודש. 5,000 אנשים רק מבית מדרש אחד. 13 עמות ראשונים לרבי חיים. זה, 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 זה עושר עצום, עושר עצום. תלמיד חכם יושב ומדבר איתנו מה? דברי תורה. חשבנו חיים מגיע אלינו, בא במיוחד, מה רוצה לדבר? עניינים, עסקים, ככה. מה רוצה לדבר? דברי תורה, הרב אמר בשיעור ככה, הרב אמר בשיעור ככה, הרב אמר בשיעור ככה. עושר, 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 עושר עצום, עושר עצום, עושר עצום. גם לנו. ואתם גם נמצאים בקבוצה של צדיקים. זה... אילן, צדיק יסוד עולם. באמת, לא רק רב בהצגה, רב באמת. קוטי אדם, ראש למטה, ענה, פשוט, צנוע, מיוחד, מיוחד. כל מילה שלו, טהור, טהור, טהור. איפה יש כאלה אנשים? משה. בן אדם רק אור וטוב יוצא ממנו. תראו שהיה לנו שבת של שמחה עצומה אתכם. שמחה עצומה. אחרים זה כבר זה אנחנו, עכשיו זה להיד גול הרוב בקרב הארץ, על הצדיקים. זין, ידע אדם שישנם שני חודשים שכוח הצדקה גדול בהם ביותר, חודש אחד הוא אדר וחודש שני הוא אלול, וכמה שירבה בצדקה בחודשים האלה, מתקן ומחזק כוחו בשמיים. שתי חודשים שהכוח של הצדקה הוא חזק, חודש אדר וחודש אלול. כמה שאדם יותר עושה צדקה בחודשים האלה, הוא מחזק את הכוח שלו בשמיים. חטא, מראש חודש אדר, בקהילתנו הקדושה, נגעו שמתחילים לגבי הצדקה לעשות מעות, עבור קמחא דפסחא. תת, רבותינו הקדושים נגעו מראש חודש אדר להתחיל להכין המצות לחג הפסח. מראש חודש אדר,
מתחילים להכין המצות של הפסח, י' נגעו אבותינו ורבותינו הקדושים להתענות בזין באדר, וגם אם יש שני אדרים, אמרו שהוא כמו כיפור קטן, וגם אם חל בערב שבת היו מתענים בשתי אדרים. י' רבנו חיים פלאג'י בספר מועד לכל חי, סימן לא, הירי עד דבר השם, ייזהר וכמו שלומד בשבע באדר, הלימוד המסדר בספר קרם מועד, ושירכות אחידה, לכבוד משה רבנו על השלום, כך יעשה בראש חודש אב בפטירת ארון אחי. כמו שהובא בספר מועד לכל חי, והקורא בו מזכה את הרבים, אם ילמדו את היום בכנופיה, ואין ספק את הרעינה עיניו ודמעות הרבה, להתכפו אבוננו מי יתן וידמי שמו ארון, להשתדל בזה לאסוף יחידי סגולה ביום ההוא ואשר לא. רבי חיים פלאג'י אומר שאדם מקפיד לעשות לימוד מיוחד בזין באדר וגם בראש חודש אב שזה יום פטירה של אהרון. משה רבנו נפטר בזין באדר ואהרון נפטר בראש חודש אב. שתי הדברים, שתי הימים האלה, משה באדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אדם יעשה לימוד נשמת משה, ואב, מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה כנגד אהרון. י"ב, ביום תענית אסתר, היו קדושי עליון שהיו מקפידים לחלק מתנות לעליונים ולהרבות בצדקה ביום זה. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? כבוד הרב, על מה שכבוד הרב אמר שחודש אדר משפיע כל השנה, גם כבוד הרב אמר שכל השבוע משפיע, השבת משפיע על כל השבוע. שפעם אמר כבוד הרב, שלפי השבת אפשר לדעת כל השבוע. מה יהיה כל השבוע? מה יהיה כל השבוע? חזק צדיק. היו צדיקים? ראש חודש אדר יוצא ביום שלישי, וזין באדר יוצא גם ביום שלישי. זאת השם, זין באדר זה שלוש שנים ליום הגדול שזכינו ברוך השם ללכת ולאסוף דברים קדושים ודברים גדולים. תמיד, מתי אדם עושה סעודה ומסיבת הודיה? מתי שהוא יוצא. אנחנו מתי שנכנס ועושים סעודת הודיה. כי היום הזה, זה היה היום הגדול בחיים שלנו. זה היה היום שצער, דברים קשים, דברים נוראים, דברים שבשכל אי אפשר להבין, אבל כוחות מהשם של דברים עצומים. זה מה שאמרנו, כל מה שיש לאדם, אל תשפוט על פי מה שאתה רואה הרגע. תשפוט אחרי הכל. כי אם אתה שופט חיים צדיק, אם היית שופט את החיים, על פי כל דבר מה שקורה זה לא טוב. תשפוט את הדברים ככה רבי חיים, תראה איזה אור אתה. תשפוט, אנחנו שופטים את החיים על עצמנו, אם היינו שופטים את החיים על ההשפלה הזאת, והביזיון הזה, והכאב הזה, והצער הזה, והעוגמת נפש הזו, אוי לנו. אבל מתי שאוספים את הכל ושופטים על פי הכל, זה טוב מאוד. אסור לשפוט את הדברים דבר לשעצמו, אלא צריך לשפוט את הכל ביחד. הייתה לנו יום הולדת עצובה בזין באדר, אז... יום שלישי רבי חיים, לא תטוסו, תהיו איתם, תטוסו רבי. זין באדר זה זמן שאנחנו רוצים להיות שמחים. זה היום ש... זין באדר זה היום ש... ככה וככה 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 וכל ביטלים. רבי נתרזדס קרה לנו. מה צדיק? אנחנו היינו צריכים, לקחנו כרטיס מהשישי לחודש עד ה-13. זאת אומרת, ב-13 אנחנו עוזבים פה. אתה, איך שהגענו וראינו אותך, ביקשת מאיתנו להישאר עוד יום. חיים פותח את הכרטיס היום, אנחנו טסים. היום למחרת. כאילו כבר סגדרת את זה, כבר יום לבוא לחברה. רצון יראה ויעשה, ואת שבתם, נשמע רצון. בואו נבקש לשנות, זה כבר היה ככה או ככה. ברור. שרצון יראה ויעשה, ואת שבתם, נשמע רצון. רצון יראה, ואתם יראה השם, יראה השם. רבי משה, מה דיברתם איתם יום חמישי? רק דברי תורה. כלום, אף עניין חוץ מדברי תורה. רק דברי תורה, רק יראת שמיים, רק עבודת השם. כל מילה שאנחנו באים להגיד, חיים אומר לנו, אבל הרב אמר כך בשיעור לפני חודש, הרב אמר כך, רק הקדוש ברוך הוא, רק הקדוש ברוך הוא. שמחה עצומה, שמחה עצומה. אילן צדיק, אתה טוב, אתה טוב, אתם טובים, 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 טובים. נו, יגידו לנו עוד משהו. כבוד הרב, הוא אמר שיום שלישי יוצא זין באדר, ועוד יום שלישי? פעמיים טוב. וכבוד הרב אמר, כל יום שלישי היינו עושים בבית... יום שלישי נעשה סעודה לאושה בן בארי. אושה בן בארי. היינו עושים כל שלישי בבית של כבוד הרב. עוד לעשות. נתת לנו משימה ועמדנו בה. כל שלישי. יום שלישי רבי מנחם, תנסו לנו בשורות טובות. אני את הרבי יוסף, כבוד אושה בן בארי. אנחנו יודעים את זה. רבי מנחם, עד יום שלישי, בשורות טובות, אחי. אמן, אמן, אמן. זה יהיה
וכולם. שמחה גדולה. אני מבקשים בשורות טובות לכולנו בעזרת השם, בשפע, בחן, בחסד, ברחמים, בכל הטוב בעזרת השם. אמן. בעזרת השם, הרפואה שלך. בכל הטוב, בכל הטוב. לא יודעים מה האיש הזה רוצה מאיתנו. לא יודעים. כל רגע אני מבין על עוד קפה ועוד קפה. וכמו שמור אבי לי, שיהיה בריא. שיהיה בריא. מתי שהוא היה חולה בניו יורק, היה לו מחלה קשה, היה לו טוב, והיה מאושפז בממוריה בסלון קטרין, דבר ביטוח קשה מאוד מאוד מאוד. לא היה לנו שערה אחת לבנה בראש. באותו יום התחיל לצאת לנו שערות. מהשער, באותו שבת יצא לנו שערה ראשונה. אבא היה בסכנת חיים ממש. ואבא זה, אבא ואמא צדיקים וקדושים, גדולים גדולים. היה קשה מאוד מאוד מאוד. אבא היה בחדר ניתוח 12 שעות. והאמא הייתה בצער גדול, והיה צער גדול גדול גדול. והעוזר של אבא, במאיר, הרופא שמו לו בגב מורפיום, בגב, ונתנו כמו ידית, שאם כואב, כל רבע שעה לוחצים, ומשחרר לעמוד השדרה. מטפטף מורפיום שלא יכאב, היה ניתוח קשה מאוד. וככה כל הלילה, ומאיר ישב וחשב שהוא עושה מצווה, הוא יושב עם הזה והוא לוחץ אחד, אחת ואחת. משם מסכן האבא לעשות טיפול נמרץ, שמו לו קוצב לב, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלום, וככה היה מונה. ולא היה זורק, אלא כן. כמצליף. אז זה גם, נגיד לנו כרגע קפה אחת, אחת לאחת. זה לא בריא, כבוד הרב. כבוד הרב, אנחנו למדנו עם חמוסר, אנחנו זוכרים, באתם מהבית חולים בניו יורק, באתם בלחץ עצום, ובאתם לתת לנו שיעור בישיבה. ממש, הלכתם מהבית חולים, ובאתם בחמש, שש אחרי צהריים, זה אני זוכרים, כבוד הרב. טוב, אנחנו אוהבים אתכם הרבה הרבה יחיאל, הרבה הרבה הרבה. יחיאל, מי שהלך עם הישיבה בתמימות, אשריתי ממדרך, רק ישועה גדולה. 20 שנה רבי יחיאל, אשריתי ממדרך, ועכשיו אתם תראו איזה ישועה תהיה לכם. הייתם תמימים עם השם כל הדרך, כל הדרך, בתמימות גדולה. כולכם, כל מי שאיתנו, רק תמימים. תמימים עם השם. מתי שאדם הולך בתמימות איתו, עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ישועות גדולות. נדבר קצת סיפורי צדיקים, מוצאי שבת, כמה סיפורי צדיקים, ונסיים בשמחה. מי יגיד לנו משהו, סיפורי צדיקים? כבוד הרב ישיר אותנו עם קושייה אחת לגבי רבי אלעזר והמילה שהוא אמר מכוער לאותו אדם. עבירה לשם שמיים יכול לעבוד בעניין הזה? עבירה לשם שמיים, כמו שהרב אמר לכם? כואב לו הרבה, דבר מפריע לו. בדרך לרבי יוסף פינטו לפני חודש, שאלנו שדיברנו על זה. הגמרא מספרת על רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא ישב בישיבה ולמד הרבה תורה והיה שמח שמחה גדולה. והיה ממש ליבו שמח מאוד, חזר בדרך מהישיבה לבית. פתאום הוא עבר בן אדם, והבן אדם הזה עבר לידו, ואמר לו שלום, דיבר איתו, רבי אלעזר אמר לו, רקע, כמה מכוער אתה. תראה איזה מכוער אתה, ככה אמר לו רבי אלעזר, בן של רבי שמעון. אמר אותו אדם לרבי אלעזר, תלך לאומן, תלך למי שיצר אותי, תגיד לו שהוא ברא אותי מכוער. מי זה האומן שיצר אותו? הקדוש ברוך הוא. רבי אלעזר התעורר שהוא עשה דבר לא מכובד, דבר לא טוב. התחיל לרוץ אחריו לבקש ממנו סליחה. אותו אדם לא רצה לסלוח לרבי אלעזר. אותו אדם הלך, נכנס לעיר, ורבי אלעזר עודף אחריו ומבקש סליחה. כל אנשי העיר חיכו לרבי אלעזר, רבי אלעזר הרב הגדול, רבי אלעזר אחרי שהיה במערה 13 שנים בנו של רבי שמעון בר יוחאי נכנס לעיר, כולם באים להגיד לו שלום, ורבי אלעזר לא מקבל את השלום, עודף אחרי אותו אדם ואומר לו תסלח לי, תסלח לי, ואותו אדם לא רוצה לקבל את הסליחה, בשום פנים ואופן לא רוצה לקבל את הסליחה. בסוף אומר אותו אדם לאנשים, בזכותכם ובגללכם אני אסלח לו. ואז עמד רבי אלעזר ואמר, לעולם יהיה אדם רך ככמה ואל יהיה קשה כאבן. אז הקשנו, קושיה חזקה, קושיה פשוטה, מה איך רבי אלעזר עושה כזה דבר? מה זה לבזות אדם, להגיד לו כמה מכוער אתה? זה
מי שלא תהיה לך זכות להגיד כזה דבר. מה זה להגיד לאדם כמה מכוער אתה? שתהיה מי שלא תהיה, מה זה? ועוד רבי לעזר. ועוד רבי לעזר, זה לא דברים פשוטים. מי שלא תהיה, מה זה להגיד לאדם כמה מכוער אתה? באיזה כוח יש לך להגיד לאדם איזה מכוער אתה? וגם צריך להגיד את הסוף, מה רבי לעזר בא לבית מדרש ואמר? לעולם יהיה אדם רך ככנה ועלי קשה כארז. מה קשור לזה שאומר לו מכוער? לעולם יהיה רך אדם ככנה ועלי קשה כארז. כי אם נתעמק, מה רבי לעזר אומר? אותו אדם לא רצה לסלוח לו. בסוף שסלח לו, הוא כביכול עוד בא אליו בתלונות. לעולם יהיה אדם רך ככנה ועלי קשה כארז. הוא בא אליו בתלונות. לא מספיק פגעת בו, זלזלת בו, ואחר כך אתה גם אומר את הלימוד, במקום שיגיד, לעולם אדם לא יבייש אנשים. מה הוא אומר? אותו אדם קשה, לא מחל עם האל. זה קשה. נו, אילן, תגיד לנו צדיק. אחד הסיפורים שקראתי על רבי מאיר בעל הנס, ובעצם מה הוא בא ללמד אותנו? אם אתה עף על עצמך, אם אתה לא מדבר, לא ינסו אותך למעלה. אז מספרת באיזה גמרא, שרבי מאיר בעל נס ישב אצלו בגינה. צדיק, אילן, בזכות זה התורה הקדושה, אחותך תהיה בריאה. אמן. אתם משפחה טובה, אחות שלכם שכל היום נלחמת בשביל הישיבה ומחזקת את הישיבה, והיא קודש קודשים שמשמור אותה, ואחות שלא מרגישה טוב, הקדוש ברוך הוא יעשה את הנס, יעשה את הנס. כן, צדיק. אז מספרת הגמרא שרבי מאיר בעל הנס ישב אצלו בחצר, והסתה יצר הרע אמר על הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לנסות אותו. אמרו לו, על מה אתה נסה אותו אם הוא לדיבר? בקידושים, רבי מאיר מה הוא מפניך, צדיק יסוד עולם, מוריד הקדוש ברוך הוא אישה שאולי כאופיה מבריאת העולם. נעמה, העשרה קדים של יופים נפלו לעולם, תשעה לקחה נעמה ואחת כל אנשים. אז הוא אמר, אמרו שהוא היה, שבשמור להגיד זכוח, הוא אמר, אני לא אחתה עם אישה. אמר הקדוש ברוך הוא, זה לא ברבי מאיר בתורתו. נכון. אני רוצה לנסות, ניסה אותו, ואז השטן התחפש בדמות של נעמה. אישה של הרפק עם בריאת העולם, קפץ, חיפש אונייה, לא מצא, קפץ אל ים, יזהו ברבי מאיר בתורתו, נפל, כן? כולם חושבים שמי שטבע את המשפט, אל תאמין בעצמך עד יומותך, זה שייקספיר, ומי שטבע אותו, זה רבי מאיר בעל הנס. כשהוא ראה שזה הפך לאישה, אז הוא אמר, גם אני הקודש, כאילו, גם אני, אסור לדבר. אם אתה לא מדבר, אם אתה, כאילו, אם אתה לא בא כנף, אל תעוף. יש סיפור על אפלטון. אפלטון, כבכל היה אדם עם שליטה עצמית חזקה ביותר. והייתה איזו אישה שהוא אמר שהיא לא טובה, הייתה אישה לא נאה, אישה דוחה בדיבור, בכל ההתנהגות. וכבכל, התלמידים של אפלטון החזיקו שהוא איש חכם, אפלטון היה איש חכם גדול, התורה אומרת, חוכמה בגויים תאמין. יום אחד התלמידים שלו הכניסו אותו לבית וסגרו אותו ואיתה ביחד. יום, יומיים, שבוע, אחרי כמה זמן באו, פתחו את הדלת, מצאו אותם בעבירה. באו ואמרו לו, אתה אפלטון, החכם שאמרת, אומר להם, יש אפלטון שיושב באוניברסיטה ונותן שיעור, ויש אפלטון שהוא אפלטון שעצמו בינו לבין עצמו. אם אין את התורה הקדושה, אדם הוא לא יכול להיות. הקדוש ברוך הוא נתן הוראות ייצור, בראתי יצרה, בראתי לו תורת תבלין. מי שברא את התורה, נתן הוראת ייצור, שמה הוראת ייצור? יש תורה, התורה היא שליטה על היצר הרע. אם אין לך תורה, אין לך שליטה על היצר הרע. רבי מאיר, שהקדוש עליון, בלי התורה, כמעט נכשל עם אישה. התורה, אדם שלא לומד תורה, אין לו שליטה על עצמו. אותו דבר יוסף הצדיק. יוסף הצדיק לבוא הביתה לעשות מלאכתו, כמעט חטא עם אשת פוטיפר. נראתה לו דמות דיוקנו, של אביו בחלון. מה דמות דיוקנו של אביו הזכירה לו את התורה של המד עם אבא שלו? אם לא היה רואה דמות דיוקנו של אביו את התורה, הוא היה נכשל. אם אין לאדם תורה קדושה, התורה מגינה ומצילה. התורה מגינה ומצילה על האדם. אם אין לאדם את התורה, זה גם יסוד גדול צדיקים. יחיאל צדיק, תתעמקו, צדיק חזק. נסתכל על דוד המלך. דוד המלך שואל את הקדוש ברוך הוא, מתי יום מותו? הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך בשבת. דוד המלך כל שבת פוחד. הוא לא רוצה למות. כל השבת יושב ולומד תורה. כי מלאך המוות לא יכול לשלוט על האדם אם אדם לומד תורה. כל השבת יושב ולומד תורה.
מוצא שבת, יוצא שבת, דוד המלך אומר, יצא שבת, אני לא מת, יש לי עוד שבוע של חיים. היה עושה סעודה, זה סעודה דוד המלך כל מוצא שבת. לזכרו של דוד המלך, שדוד המלך היה כל שבת, מוצא שבת, שמח שהוא לא מת, לא נפטר בשבת, זה סעודה דוד המלך. מגיע חג שבועות, זמן שבועות, דוד המלך יושב ולומד, השטן הגיע זמנו להרוג את דוד, מנסה להגיע להרוג את דוד, לא מצליח, דוד לומד. מה עושה השטן? הולך לגינה של הבית של דוד לבוסתן, מוזיז עצים רבי חיים, עצים זזים. דוד המלך שומע עצים זזים, הוא הולך לראות מה קורה, בא השטן, רבותינו הקדושים אומרים כמו דבורה, קץ אותו, דוד המלך נופל על הרצפה, מהחלון איפה שהיה או איפה שנמצא, דוד המלך נפטר. נשארת השאלה, הרי דוד המלך למד תורה, והתורה מגינה עומד שלה, איך התורה לא עמדה איתו? איך התורה לא עמדה איתו? אתה לומד תורה, למדת תורה כל השבת. אז היה רעש שהתורה עכשיו רגע עצר, אתה הלכת לשמוע מה הרעש, התורה תגן עליך. כן, רבי חיים, הרי רבי חיים מנפשו למדת שיעור תורה. השיעור תורה זה לא מגן עליך רק הרגע שאתה לומד שיעור תורה. אלא גם מתי שתלך למלון, ומתי שתלך, והילדים שלך עכשיו בבית, אשתך הצדיקה וכולם, זה מגן, התורה מגינה ומצילה. אז למה זה לא יגן בצל על דוד המלך? כך אדם, בן אדם לעולם לא ימות. אז אם אדם יושב ולומד תורה, אבל זה מגן... רבי יחיאל, אם אדם יושב ולומד תורה בצורה שצריך ללמוד, רבי יחיאל שתי דברים. יש אדם שברגע שאתה יוצא לאוויר העולם, נכתב עליך מתי תחזיר את הנשמה. אבל באמצע, אדם גם יש לו כיסא אוויר. פתאום יש על האדם עין הרע הכללה, הוא יכול בכיסא אוויר למות. הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את הגזרה, זה מעביר את הכיסא אוויר. אבל מתי שתגיע ליום המוות שלך, אתה ואני וכולנו, ביום שנכתב עלינו למות, לא יעזור כלום, אנחנו נמסור את הנשמה. כן. לא יעזור כלום. כן. על אחד נכתב למות בן 90, יגיע 90, כל יום הוא לא יכול עוד לחיות. הוא יכול למות לפני, הוא לא יכול לחיות. אפשר למות לפני. בכיסא אוויר בדרך, כללה, עינרה, קיטרוג, יכול למות בדרך. זהו תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים לעבור את זה. גיל 38 זה גיל מסוכן. גיל 58-60-61 זה גיל מסוכן. אלה גילים של קראת, אדם שנכתב עליו קראת, זה גילים שאדם צריך לדעת בחוכמה איך לעבור אותם. אלה גילאים מסוכנים. יש בחיים כיסא אוויר. כיסא אוויר האלה הוא תשובה ותפילה הצדקה, מעבירים את תורה הגזרה. זה מעביר את תורה הגזרה. אבל ביום שנכתב על האדם למות, הוא ימות, לא יעשה כלום. תיתן צדקה, תעשה הכל, נכתב זה היום שנכתב עליך למות, זהו. קדוש ברוך הוא, מתי שנתן לאדם את הנשמה, לוקח הנשמה שנתת בי תאוראי, הנשמה שהשם נתן לנו לרדת לעולם, זה הנשמה, ביום שזה יסתיים, יסתיים, זהו. אין לזה עוד חיים, אין לזה עוד המשך, זהו. אז דוד המלך ישב ולמד תורה, אצל דוד המלך החיים היו מורכבים, כי כל החיים שלו הוא קיבל אותם במתנה מאדם הראשון, זה לא היה שלו. הוא היה צריך למות כבר בפגר, בין שלוש חודשים הוא היה צריך למות. אז למה דוד המלך התורה לא הצילה אותו? למה? אלא דוד המלך היה קדוש. וזה שרעש גרם לו להתבלבל בתורה ולשמוע רעש, סימן שהתורה לא הייתה ברמה שלו שלמה. מה זה רעש? גורם לך שתשמע רעש? החש בראשו יעסוק בתורה, אם יש לך כאבי ראש ואתה לומד תורה חזק, לא תרגיש כאבי ראש. זה שאתה שומע רעשים, סימן שלא למדת תורה כמו שצריך. וזה שלא למדת תורה כמו שצריך, זה לא יגן עליו, הוא מת. כמו שכתוב במתן תורה. והם הרואים את הקולות ואת הברקים, וינו ויעמדו מרחוק. מה פירוש והם הרואים את הקולות ואת הברקים, וינו ויעמדו מרחוק? במתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה. והיה קולות וברקים. בני ישראל ראו את הקולות ואת הברקים, בגלל שראיתם את הקולות ואת הברקים, והתבלבלתם מזה, ולא קיבלתם את התורה, וינו ויעמדו מרחוק. אלוקים הוזיז אותם רחוק, הם ירדו מגדולתם. מתי שאתה לומד תורה, אתה צריך להיות במדרגה כל כך מרוממת שכלום לא מפריע לך. ובליאור, מתי שאתה לומד תורה, אתה צריך להיות בדרגה שגם אם אתה שומע רעש, זה לא מפריע לך. זה שהפריע לדוד, סימן שדוד לא למד טוב את התורה. לא למד טוב את התורה, זה לא הגן עליו, הוא מת. זה יסוד גדול. אדם צריך לתבוע מעצמו תביעה גבוהה ביותר. אתה לא עומד בזה, בעיה שלך. תודה רבה. אולי בגלל שהקדוש ברוך הוא גילה לו, שהוא, והקדוש ברוך הוא לא עושה את זה,
הוא אף פעם לא אומר לבן אדם מתי הוא יהיה את זה, ודוד המלך התעקש לדעת, וביקש בית החנונים מעוברו העולם לדעת את יום מיטתו, ואמר לו יום שבת. בגלל שהוא ידע שזה יום שבת, אז הוא היה טרוד כל הזמן במוות שלו. חשב על המוות. הוא כל הזמן... כמו אדם שנוסע באופניים. אופניים, ביסיקלט. כן, בייסיקלט. אדם... אדם נוסע באופניים, והוא רואה איזה מדרכה, ונוסע ואומר רק שאני לא אתעקע במדרכה, הוא הולך למדרכה להתאפק בה. הוא נוסע והוא מסתכל רק שאני לא יפול, לא יפול. הוא צריך לעצמות המים. הוא הולך לפעול. את אשר יגורתי, היה לי. מה שאדם פוחד זה מה שקורה לו. מה שאדם פוחד. אדם יישב בחיים להסתכל. כל מה שהוא דאג, הוא מביא על עצמו את הבעיות. פגש אותו. הראש של האדם זה מגנט. סוף מעשה. אדם חושב רע, בא לו. אדם חושב טוב, בא לו טוב. אנשים שיום שקור רע, רע, חושבים רע, רע, רע. הם מביאים לעצמם את כל הרע. יש אנשים חיובים, מקום חושבים טוב. חושבת טוב, יהיה טוב. חשבת רע, יהיה רע. תחשוב רק טוב. יש אנשים פסימיים שהכל רואים רע, הכל רואים שחור, הכל רואים לא טוב. הכל רע, רע, כל היום רק רע. הם חיים בתוך הרע, הם בונים את הרע. אדם צריך לזרום, זה כמו מים. נער זורם, לא נהיה בו לא ירקת, לא כלום. מים עומדים, נהיה בו ירקת, נהיה בו לכלוכים, נהיה בו כל הדברים הרעים. אדם צריך לזרום, לזרום. אדם צריך לזרום בטוב, ברע, אל תעצור, אל תעמוד. מים עומדים, נהיים לא טוב, תזרום. תעביר, לא משנה, אחר כך תסתדר, הלאה, תעביר, תעביר, תלמד להעביר על המידות, תלמד להעביר על החיים, תלמד להעביר על הכל. אתה, מים שעומדים, נהיה ירקת, נהיה מקולקל, נהיה לא טוב. מים שזורמים, טובים. אותו דבר גם במקווה. מה הגודל, כמה מקווה צריך מים? אם המים האלה הם זורמים כל הזמן, אפילו שאין מספיק מים, אפשר לטבול בזה. אבל אם הם עומדים, צריך את המידה. אבל אם הם זורמים, דבר שהוא זורם, יש לו חיות. דבר שהוא זורם יש לו חיות, דבר שהוא עומד אין לו חיות. אדם שהוא עומד והכל ככה וככה ונהיה ירקת, לא טוב. דבר שהוא זורם יש בו ברכה. זה מתקשר לעמלק מתחילת השיעור. כן, אדם שעומד. כבוד הרב, יש לנו אולי איזה השערה לגבי... מחילה, איזה עוד תף ראשונה במגילת אסתר שצריך לכתוב אותה תף ארוכה? תחלת. עשרת. יש עוד תף שזה מסורת ממשה רבנו, מסורת שצריך לכתוב אותה תף ארוכה. נדבר על זה משך השבוע. כן, צדיק. ולגבי רבי אלעזר, שהוא אמר, אבי רך ככנה, הוא דיבר על עצמו. זאת אומרת, שהוא בא לבן אדם, הוא לא דיבר על הבן אדם, על הצורה החיצונית שלו, אלא על המידות שלו, על ההתנהגות שלו, אולי הוא ראה בו משהו מכוער. ואחרי זה, שהוא אמר לו, הבורא ברא אותי ככה, אז הוא אמר, אני צריך להיות רך ככה, אני פעם בה שאני רואה איזה מידה מגונה בבן אדם, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא שם מידות כאלה בעולם. זה על עצמו, לא על הישראל. וצריך להיות יותר רך עם אנשים, לא לחפש מה לא טוב באנשים. כל המהות של רבי אלעזר זה היה מהות לא פשוטה. הדמרה מספרת, פעם אחת רבי אלעזר ישב בבית שלו, אמא שלו הייתה מכינה, אשתו של רבי שמעון אוכל, הוא היה אוכל, אוכל, אוכל. הכניסה לחם לתנור, הוא היה אוכל. היו שם כמה חמרים, חמרים זה אנשים שמעבירים סחורות. הם אמרו, יש לאיש הזה נחש בבטן, כל מה שמגיעים לו לאכול הוא אוכל. רבי אלעזר מעשה, הלך להם את החמורים, העלה אותם לגג, אמר, אני לא מוריד אותם, עד שתבקשו סליחה. רבי אלעזר הוא היה חזק, היה חזק, דין. גם הוא לא מצא עבודה, הלך לחפש גנבים, היה מוסר גם למלכות. מישהו אמר חומץ ביין, הרג אותו, נתן אלה, הרג אותו. מסר אותו למלכות, רבי אלעזר היה, רבי אלעזר היה, לא, לא היה נותן לאנשים לשחק פה, פה, יצאו מהמערה, רבי אלעזר היה שורף אנשים, רבי שמעון היה מחיה אותם, היה מידת הדין, יש מחלוקת בארי הקדוש, האם רבי אלעזר היה דין ורבי שמעון רחמים, או רבי שמעון דין ורבי אלעזר רחמים. יש על זה, דיברנו על זה, כתבנו על זה הרבה. אתה קולט, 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 אתה כבוד הרב, אפשר... אמר לו, עד שתתחרט. ומתי שרבי אלעזר נפטר, הוא אמר לאשתו, אל תגלי שאני נפטר. העלתה אותו לגג 24 שנים על הגג, והגוף שלו נשאר שלם, תולעת לא יצא ממנו. למה? רבי אלעזר, היה לו חיכוכים עם אנשים, והוא לא רצה שיצא שם רע, שהוא עשה משהו לטובת עצמו. הוא רצה להראות לכולם שהגוף שלו נשאר שלם, והוא לא הרכיב. שהוא לא רב עם אנשים, לא מכינה, לא מכלום. הכל היה לשם שמיים.
והגוף שלו 24 שנים נשאר שלם, חוץ מתולעת אחת באוזן, שפעם הוא שמע לשון הרע לאיזה תמיד חכם הוא לא הוכיח. על זה תולעת באוזן. על זה תולעת באוזן. על זה תולעת באוזן, ששמעת לשון הרע תמיד חכם ולא מיכה, על זה תולעת באוזן. כל מסעת, כל הדרכים שלו, כל, הכל היה קודש קודשים, לא היה עליו רבב של שאלות. על פעם ששמע על תמיד חכם, לשון הרע, והוא לא מחה, תולעת באוזן. 24 שנים הגוף נשאר שלם. זה דברים מפחידים, דברים מפחידים. כבוד הרב אמר על רבי חיים בן עטר, שגם לא מחה, שנה היה בגלות. שנה היה בגלות. רבי חיים בן עטר היה פה, לקחו אותו לבית האסורים. ורצו לגזור עליו גזר במוות. בסעודה שלישית, הוא ממש נפל על השומרים תרדמה, והוא יצא, עיניים ולא היו קם והלך ויצא, והוא ברח לארץ ישראל. רבי חיים בן עטר זה מפחיד. הוא היה גר בבית של רבי חיים פינטו. רבי חיים פינטו קוראים לו חיים, שם רבי חיים בן עטר. ביום שנפטר רבי חיים בן עטר, נולד רבי חיים פינטו. באותו יום. נכון, היו אומרים שזה כבקבה האור ונולד האור. הרבא שלכם מהעיר של רבי חיים, כן? סליחה? מי לכם אתם אמרתם? הסבא שלו. הסבא שלך מהעיר של רבי חיים פינטו. הוא היה שליח של רבי חיים פינטו. היה לומד איתו, ככה הוא מכיר אותו משפטה. מגיש לו קוקה קולה, כבוד הרב. מה סדיק? מגיש לו קוקה קולה, קפה. מתחת. מתחת, כבוד הרב. מתחת לרב. אבא יודע בדיוק איפה קבור וכולי, אבא מכיר אותו משפטה. אני מניח לפני שנה, כמה אמר לנו? כבוד הרב, אנחנו רוצים לומר משהו לגבי דוד. אנחנו חושבים, מקווה שאנחנו זוכרים את זה נכון מהשיעורים של הרב. זה רק דברים תיאורים ואמיתיים. עוד הרב סיפר עכשיו על דוד המלך, שהוא שמע שהרישור של העץ, ולכן הוא יצא ואז הוא מת. באחד השיעורים ששמענו את הרב מספר, על זה שאמר שדוד המלך זה הנשמה של האדם הראשון, האדם הראשון גם סיפר הרב שאחרי שהוא נגע בעץ, אלוהים אמר שהוא ימות, והשבת נהייתה 24 שעות נוספות. לא ירד החושך. כן, אז פה אנחנו רואים עץ, ופה אנחנו רואים עץ, ויכול להיות שדוד חשב שבמקרה הזה בשבת לא יקרה לו כלום, כי זה מה שהיה לאדם הראשון באותו זמן. חזק. כי רבי חיים, כל מה שיש, הרי מה זה גלגול? אדם גלגול של אדם. אם אתה גלגול של דבר, חייב שכל מה שקרה פה יקרה. אין כזה דבר בערך קרה, כמעט קרה. כל מה שפה, מה, היה עץ, צריך להיות עץ, היה אש, צריך להיות אש. צריך להיות, כל דבר תואם את הדברים. חזק רבי חיים. תגידו לנו מה שצריך. אנחנו לא נשמע אותך. תגידו צדיק. משה, נו. חזק, נו. אני יכול להגיד, כבוד הרב, שאני לא הייתי קרוב לדעת עד שהגעתי לפה. חיים אמר לי שהנה אצלך פעם ראשונה שהגענו. הרגשתי משהו שבאמת בחיים לא הרגשתי, וגם מאז ש... מה זה צדיק לא קורה? אתה, אתם כולנו שואל. לא משנה, אבל קרה לי משהו ב... תדע צדיק, תדע. מאז שהכרנו. תדע אחי היקר, שכל מי שקשור לרב, שור של נשמה קשורה. לא, אנחנו קשורים, מי יודע איך, מה, כולנו קשורים, כולנו שזורים. כולנו שזורים, כולנו אחד. כפתור הפך זה כמו שרשרת חוליה לחוליה לחוליה לחוליה, כולנו חוליות. אם חוליה אחת לא קשורה, השרשרת לא שווה כלום, היא פרומה. כולנו קשורים בנשמה, כולנו אחד. תדעו, פתאום אני עצוב, למה? כי אולי אתה עצוב. אתה עצוב כי אולי אני עצוב. כי כולנו קשורים, אפילו אם לא מדברים. אם אחד עצוב, כולם עצובים. אחד שמח, זה משפיע על כולם, כולם שמחים. תדעו איך אבי יחיל לשמח, כולם שמחים. כשאנחנו לידך, אנחנו שמחים כמו דבר, תמיד, תמיד. ברוך השם, שמחה גדולה, שמחה, שמחה. רוצים לשיר, לשמוח, אבל נשאיר את זה לזמן אחר. בעזרת השם, זין באדר, זה יום שלישי. אחרי יום שלישי אנחנו מקווים לשחרר אותך.
אדם בזאת השם חיתום. עד זין באדר. לפני נכתב, לפני נכתב. דניאל צדיק, תגידו לנו משהו. הייתי משהו שכמו שהרב דיבר לפני כן, שהעיקר, שצריך לדעת העיקר, יש אנשים שכל פעם נתקעים עם הבעיות, אז זה עניין למה ניתנו הלכות לפני מתן תורה, היה מתן תורה ואחר משפטים, זה שבאמת לדעת שהמשפט והחוקים זה לא מה שהכי שזה לעכב את הבן אדם, זה התורה. התורה זה הדבר העיקרי, שזה באמצע, יש משמר מקדימה ומאחור. כמו שמסופר, שפעם, אם מספרים את זה בדובר דור, שפעם היה שתיינים שהיו שותים בערב, ואמרו הראשון שיתפטר מהעולם, יבוא ויגיד מה... מה היה בשמיים. מה היה בשמיים. אז אחד נפטר, אחרי שמרוב שתייה, ובא לחברים, אמרו, מה היה שם? אז אמרו, מה היה שם? אז ראו שפניו שחורות, אז אמרו לו, מה היה? אז אמרו לו, שאלו אותי, האם אתה שותה ויסקי? אמרו לו, אתה יודע מה ויסקי? אמרו לו, כן. אמרו לו, אתה יודע מה זה יין? אמרו לו, כן. אז אמר, וערק, אמרו לו, כן, ודאי. שנובר דוק ידעו את כל השתיות האלה. כן. אז אמרו, לא, לא אמרו, אז למה לא למדת תורה? למה לא למדת תורה? אמר, אני לא יודע, לא ידעתי, לא חשבתי מה יהיה אחר כך, לא חשבתי לעתיד לבוא. אז אחר כך אמרו לו, תשמע, האם אתה שתית ערק, זה מתוק, זה מובן. ששתית... שיש את היעין, זה מר. אבל למה שתית ויסקי? ויסקי זה קשה לשתות. אמר, אתם לא יודעים איזה הרגשה יש אחר כך. איזה הרגשה אחר כך. אמר, אתה רואה? אז אתה חשבת על העתיד. אז למה לא חשבת על התורה? חזק תניאל. אז הוא אמר להם, תמשיכו לשתות, אבל אתם תשתו ויסקי. חזק תניאל. כל הכבוד שלכם. וכן, תודה רבה לשיעור, נשאו משתת ומאחי. וסיעה טובה. אמן, תודה רבה. סבון דו היאש. לא, זה אמת. של להתנהגות בשמחה. שאלה טובה. בשעודות, באכילה, בעסקי, בערד. איפה אתה גר? בתפילה. איפה אתה גר? אני גר בבימה וקובי פס. אני נולדתי לימידנט. גרתי לימידנט. בן כמה אתה? אני בן 76. עד 120. אמן, אמן. אתם משפחה שחפים פה ליד בית שמש, איך קוראים לזה? יאי שפינטו וכל ה... כן. זנוח, זנוח, מושב זנוח. שתתוק איזה היה ראש הקהילה. ובפס אתם גנים. היה אצלנו בבית, ונקרתי בו בסלי שהוא היה סנדק במילה שלי. בקסר עם הסנדק שלך. אז הוא אומר ועושה את זה. זו תקופה שמילת ברוך. ברוך, יעוד שמה זה, זה שעה שנלדתי גם כברוך השם, שהוא בסלו. אז אתם גרים עכשיו בפס. עכשיו אני רק באשתי בפס, הילדים. יש עוד יהודים בפס? עכשיו 30. אה, 30 יהודים. יש מניין שבת? יש מניין שבת. איפה זה פס? איפה לא רצו לקראת? בעיר החדשה. כמה זמן נסיעה מקזבלנקה? שלוש וחצי שעות. חמש שעות. חמש שעות נסיעה. כן.
ומכה זה בלנדה? בקרס שלוש. ויתור אותו, אותו, אותו. בקשה הייתי מתרוצים למוניפסט. בלי נגד, בלי איזה פעם, זה משמח אותי מאוד מאוד. זה מי שנכנס אדם, לראות אתכם, לשמוע על בבא מאיר, על בבא סאלי, לראות יהודים צדיקים, בקדושה, בטהרה, זה מרבים בשמחה. זה שמחה. אני שמח לראות אותך. גם הרבים של רבא מאיר, זכר נאה לברכה, הייתה אצלנו בבית. סימיתה. סימיתה. אז אתם מכירים את האמא שלי. יש בכלל, בשביל זה אני מגיד את הכל. אני אומר, בשביל זה אני מגיד את הסיפור. אתם מכירים האמא שלי? כן. כן, אני עושה עיקר, אסתר, הכל, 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 מרגנית, כאשר... זכרונה לברכה. הייתה אצלנו בבית כאשר הייתה... קטנה. כאשר הייתה האמא והחולה במקלש. הסבתא שהייתה חולה. הייתי גם בבקניהם, באותו לבקר אותה. עד מתי אתם פה במרקש? מתי אתם נוסעים? הרבה יום שני. יום ראשון, יום שני, אולי איך להגדל באיזה לראות איזה אדם יש לי משפט או במרקש, אבל רק לראות איזה שופט או לא, וזה נפס בשביל היינו בצרפת בשבוע האחר, שבת אחר, אצלנו במצווה, והגענו יום רביעי למרקש. שמחה גדולה. אני שמח לראות אתכם. תודה. מחר בעזרת השם אני אשב לדבר איתכם. תבואו אותם. כן, נבואו. כן, באיזה שעה. נקבע בעזרת השם. תודה רבה צדיק. שבת שבוע. טוב, טוב. זכות הדין העיר אבו חצירה יגן בהתחיל. אמן.